ערב טוב לכולם. אני שמח להגיע לרמת אביב ישר מהטיסה. נחתתי לפני כמה שעות וראיתי כבר כמה פרצופים מוכרים, ברוך השם. צריך להגביע קצת את הכל. רק ממה שראיתי בשתי דקות שנכנסתי, אפשר כבר לכתוב ספר. ספר הזיכרונות. סיימנו את חנוכה. כל שנה אנחנו חוגגים על פי עצת חז"ל, על פי גזירת חז"ל, אנחנו חוגגים את ניצחוננו על היוונים. לפני שנשכח, הערב הזה יהיה לעילוי נשמת רפאל בן זוהרה וסימי בת אישה. אלעזר בן תסה. וכל האחרים, כל האחרים שצריכים להזכיר אותם, כולם יהיו כלולים בזה. ותודה מיוחדת פה לאנשים שעזרו להפקת הערב. בטוח שנשכח כמה, אז נא לא להיפגע. אני רק קורא מה שכתבו לי פה. אופיר בן בנישתי, לרב איתן בגדדי היקר, שחר שם היה עוזר הנאמן שלי, שהוא אחראי על כל ההפצה של הדיסקים בכל הארץ מאז שהוא ואשתו עלו לארץ, גלעד מזרחי, אילן וזנה, כל התורמים של הערב. תודה ענקית למשה חיים ולבית הכנסת תהילת אביב על המקום הגדול ועל הארגון, וברוך השם שהגיעו כל כך הרבה אנשים. תודה רבה לכולם. אם כבר התחלנו בתודות, אני רק רוצה להזכיר לכם שכמה ימים לפני ראש השנה חילקנו 100,000 דיסקים פה, ברוך השם, בחינם, והיה לנו הצלחה ענקית מזה. אני לבד באופן אישי קיבלתי מאות אימיילים של בעלי תשובה חדשים רק מהנגלה הזאת. וכמו שאומרים בארץ, עם האוכל בא התאבון. אז עכשיו אנחנו נחלק, בעזרת השם, נקווה שתוך חודשיים נחלק 1,000,000 דיסקים. כבר הזמנו, עכשיו השם יעזור שגם הכסף יגיע. הדיסקים שאנחנו עומדים לחלק, כל אדם שיקשיב להם, אני מבטיח לכם, ניסיון של 21 שנה, זה חומר שאי אפשר לעמוד נגדו. חומר חזק מאוד. זה חומר שכל כך הרבה אתאיסטים ואפיקורסים מנסים לסתור ולהילחם. אין אפשרות לסתור את מה שיש בדיסקים האלה שאנחנו נחלק. לכן כל אחד שמכיר, חילונים, קרובי משפחה, שכנים, לקחת את הדיסקים האלה ולדאוג שהם יראו. יש כאן מצווה מהתורה, הוכיח תוכיח את עמיתך. אני תמיד אומר, כדאי מאוד, המטרה מקדשת את האמצעים, כדאי מאוד שכל אדם יקדיש את כל כוחו וכספו כדי לרכוש. אם אני זוכר נכון, זה הולך להיות ממש כמה אגורות לדיסק, זה כמות של 1,000,000, ברוך השם, השם עזר לנו, השגנו את זה במחיר טוב. ככה שזה ממש גרושים, ואפשר להציל נשמות בפחות משקל לאדם, פחות משקל. יש השקעה יותר טובה בהיסטוריה בשקל שניים להציל נשמה של יהודי, שיצא מזה עשרות ילדים ונכדים שיעסקו בתורה ובמצוות וביראת שמיים. יש מציאות יותר טובה מזאת? יש השקעה יותר טובה מזאת בעולם? הגמרא אומרת, רבי טרפון היה עשיר, והוא היה ביחד עם רבי עקיבא. יום אחד רבי עקיבא אמר לו, תן לי כסף, אני אלך ישקיע לך את הכסף. תראו איזה אמונה היה בין החכמים, הוא אפילו לא שאל איפה.
אמר, יש השקעה טובה? אמר, ודאי. אמר, נאמן אתה עקיבא, ממך לא יבוא מכשול. נתן לו סכום גדול. הרבי עקיבא הלך, היא השקיעה את הכסף, וככה חלפו להם השנים. במשך שנים מסתבר שהוא אפילו לא התעניין איפה השקעת את הכסף, מרוב שהם היו שקועים בתורה. אחרי איזו תקופה הם הלכו בדרך ביחד, אומר לו, תגיד, אני נתתי לך פעם כסף, מה עשית בזה? איפה השקעת את זה? אומר לו, אתה רוצה לראות את ההשקעה שלך? אומר, כן, בוא אני אקח אותך איתי. לקח אותו, מראה לו ישיבה, מאות נערים לומדים תורה. אומר לו, הנה ההשקעה שלך, בניתי בזה ישיבה, הבאתי תלמידים, יושבים כל היום וכל הלילה לומדים תורה. אם זה היה קורה בימינו, היום אמר לו, מה, אתה נורמלי? אני נתתי לך כסף לקנות לי איזה נדלן, בניין, אמרת יש השקעה טובה? מה הלכת, השקעת את זה אצל החרדים? נשק אותו, אשראי שזכיתי. לא רק שלא התלונן, אז הבינו מה זה תורה. זה לא שרבי טרפון היה חסר לו זכויות. הוא גם ככה כבר תמך בהרבה השקעות של תורה. הוא היה עשיר גדול. היה הולך עם שק, לא היו יודעים שהוא הבעל הבית. תפס אותו אחד השומרים, יקרא אותו. לא אומר לו, אני הבוס שלך. מה שעניין אותם אז זה רק אמת. לא עניין אותם כלום, לא כסף, לא כבוד, עולם אחר. אני אומר, אנחנו מאוד מאוד קרובים עכשיו לגאולה, רואים מה מתרחש בעולם. כל הנבואות מתרחשות לנגד עינינו. אני אומר, אחד הסיבות הכי משתלמות להיות צדיק, כי כתוב, ובא לציון גואל, שווה פשע ביעקב, אלה שיעשו תשובה, יזכו לראות את הגואל. הוא לא אומר של כל אחד, אלה שהסתובבו ערומים בחוף הים, עם כל הכבוד להם. זה קצת לא יהיה נעים שיבוא המשיח ויראה באיזה מצב רוחני ירוד הם, מה בדיוק הם יגידו לו? מה הם יגידו לו? אבל אלה שכן יהיו מוכנים, שעשו הכנה ראויה, כמו שהגמרא ממליצה, בימות משיח, בתקופת גוג ומגוג, מה שיציל את האדם זה אך ורק תורה וגמילות חסדים. תורה, לא כל אחד גאון. לא כל אחד יכול להיות ענק בתורה, ולפעמים בקושי תלמיד. בסדר. השם ברא את כולנו, כל אחד יש לו יכולות. אבל גמילות חסדים, אין אדם אחד בעולם שיכול לתת תירוץ, אני פטור מזה. אין לי את היכולת. אפילו עניים מרודים יכולים לעשות גמילות חסדים. בניקיון, בעזרה, בלהציע, בלהרים ארגזים, בלחלק, בלפתוח את הבית לשיעורים, בלהביא כיסאות ולשים. הרי מישהו שם כאן את כל הכיסאות, לא? מישהו שבר היום את הגב. הוא לא צריך להיות מיליונר בשביל לשים כיסאות. הוא לא צריך להיות גאון בשביל לשים כיסאות. כל אדם יכול למצוא במה אני כן יכול לעזור. אפילו מללכת להחנות את האוטו כדי לחסוך עוד 5 דקות של תורה למרצה שבא, גם זה חסד ענק. במיוחד שהיום זה מתפרסם בכל העולם. כל דקה שמעלים מגיע ל-120 מדינות. עכשיו הערב הזה הוא יגיע לכל מקום שיש דוברי עברית בעולם. ואם זה באנגלית, בהרצאות שלי באנגלית, עוד יותר. כי יש הרבה יותר דוברי אנגלית מדוברי עברית, גם בעולם היהודי וגם בכל העולם. נמצא שיש לך בזה זכות אדירה. אני אסביר לכם דבר אחד. היום בעידן האינטרנט, שהכל כבר חינם ביוטיובים וכל דבר רואים, לכאורה, נשאלת שאלה אחת. מה השאלה? למה לי לטרוח? יש אנשים לוקחים אוטובוס עד שמגיעים, הולכים איזה 10 דקות ברגל, עד שמגיעים למקום של ההרצאה, יושבים חצי שעה עד שהמרצה מגיע, אחר כך בלילה הם צריכים לחזור. מה אני צריך את כל זה? מחר בערב זה כבר יהיה בחינם באתר, לחיצת כפתור, HD, אוזניות, שוכב לי במיטה עם כוס קפה, לא יודע מה, ורואה את השיעור. מה, זה לא אותו תורה? למה לי לטרוח לבוא לשיעור? מילא כאן, אפשר להגיד, טוב, זה מרצה שהוא בא פעם בכמה זמן לארץ, אז זה קצת חידוש.
אבל נגיד במקומות שיש הרצאות שבועיות, מה לי לתרוח? אני אראה את זה במילא בחינם. מה, יש הבדל? התשובה, יש הבדל ענק, ענק. זה כמו בהבדל בין דולר למיליארד דולר. מה ההבדל? מה ההבדל? מה, זה הרי בדיוק למדנו את אותה תורה, לא? מה שאני עכשיו יאמר כאן הערב, אתם שומעים את זה חי. אלה שישמרו מחר בערב, ישמעו את זה, מה? יש הבדל בין התורה? הם יכולים לדקלם לך את השיעור בדיוק כמו מי שנמצא כאן. לא על זה מדובר. יש כלל בעולם האמת, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בעולם הוא ברא כללים, ואחד הכללים החשובים הם גדול המעשה יותר מן העושה. מה זה גדול המעשה? מי שגורם לאנשים לעשות, שכרו בשמיים יותר מאלה שעשו. אני אסביר את דבריי. כשאדם רואה שיעור תורה שעתיים באינטרנט, הוא מקבל שכר על שעתיים של לימוד תורה. הוא למד תורה שעתיים, שמע דברי קדושה. כשאדם מגיע לשיעור, ובזכותו יש שיעור, כי אם אף אחד לא יבוא, אם כולם יחשבו נשב בבית ונראה, לא יבואו אפילו מניין. אז המרצה יגיע, יתייאש, פעם פעמיים יפסיק לבוא, כבר לא יבוא כל שבוע, בשביל מה אני בעד לשם של 10 אנשים? חבל הזמן, יש לי דברים אחרים בחיים. אז השיעור ממילא יתבטל. וגם אם השיעור לא יתבטל, הוא לא יצא טוב עם קצת אנשים, אולם ריק, מאשר כך כמו פה, אולם מפוצץ באנשים. כי ככל שיש יותר אנשים בשיעור, ככה יש למרצה יותר סייעתא דשמיא. כי אפילו אם יש כאן 500 איש ורק 100 מתוכם יש להם סייעתא דשמיא לשמוע את האמת, בזכות אלה הקדוש ברוך הוא נותן למרצה את מה שהוא רוצה שהקהל ישמע. ככה זה עובד. כבר מאות פעמים באו אליי אנשים, אמרו לי בסוף השיעור, מה שעכשיו אתה אמרת, אני 10 שנים מחפש את התשובה לדבר הזה, וקיבלתי עכשיו את התשובה, ועכשיו אני יודע מה לעשות. ואחרי שהוא אמר לי על מה מדובר, אני פתאום נזכרתי שבכלל לא תכננתי לדבר על זה. זה פתאום נכנס לי באמצע השיעור, זה לא היה נושא. רואים משמיים שמכוונים לפי הזכות של התלמידים, ככה מכוונים את הזכות של הרב. אם הגיע להם ויש להם זכות לשמוע את האמת, יזמנו להם לשמוע. כולם חושבים לפי הרמה של הרב, ככה הרמה של תלמידיו, גם זה נכון. נכון? הבוס בעבודה, ככל שהוא יותר רציני, זה מעלה את רמת העובדים, זה ברור. או בצבא, מפקד, כן? אבל כאן זה עובד לשני הצדדים. לפי הרמה של האנשים, ככה גם הרמה של הרב, מזמנים משמיים. זה עובד לשני הכיוונים. ממילא מי שמגיע לשיעור תורה, והרי בזכותו השיעור יתבצע בלייב, ממילא אחרי שאנשים ישמעו אותו בדיסקים, וישמעו אותו באינטרנט וביוטיוב ובהקלטות וכו' וכל מיני מקומות, כל פעם שמישהו ישמע את השיעור הזה נכנס לו לחשבון שלו בשמיים רווח עצום, שהוא שותף של המרצה ושל מארגני הערב באותו שיעור. פעם חשבתם את זה בחיים שלכם, שאתם באים לשיעור תורה ותרוויחו על זה מיליארדים של מצוות מעבר לשעתיים? חשבתם על זה פעם? כל דבר טוב שנגרם בעולם בזכותך, גם שלא כל כך התכוונת, יש לך איזה שכר אינסופי. ובעניינים אחרים, כלומר שנגרם משהו רע בגללך בעולם, גם זה צריך להיות מאוד זהירים. אם אתה לגמרי נקי, לא פשעת כלום, אפילו לא בשוגג, ואיכשהו קרה משהו רע, ממילא קצת אתה יכול להתנחם, כי באמת לא ניסית לעשות שום דבר שלילי, אבל עדיין אתה צריך לדאוג למה השתמשו בי שיבוא משהו רע לעולם. למה השתמשו בי? מה, חסר שליחים? הרי הקדוש ברוך הוא יש לו שליחים, ולשטן גם כן יש שליחים. אני לא רוצה להיות שליח של השטן, על זה צריך לפקוט יום ולילה, שלא יעשו בעולם דברים על ידי. אני לא רוצה להיות זה שגוזר גזר דין על אנשים, ולא רוצה להיות זה שמוציא אותם מהבית וזורק אותם לרחוב.
אף על פי שבאמת הם לא שילמו, אבל למה אני צריך להיות השליח של הדברים השליליים? אני רוצה להיות שליח של דברים חיוביים, לעשות מחת רוח ליוצרנו. זה הרבה לא חושבים. ברגע שאתה נהפך לעשות את תפקידו של השטן, משהו אצלך לא בסדר. אפילו משהו אחד. ועכשיו אתה צריך לפשפש במעשיך, למה על ידי בא מכשול לעולם. צריכים לראות למה השם מזיקה, כי יש כלל, מגלגלים חובה לידי חייו, מגלגלים זכות לידי זכאי. מי שהוא זכאי בסך הכל, בשמיים הוא נחשב דמות חיובית, משתמשים בו לעשות את רצון השם לטוב, ומי שחייב לו עלינו, משתמשים בו להעביר רע לעולם. אתה רוצה שיעבור רע על ידך לעולם? לא. אז מה אתה חייב מיד לעשות? לפשפש במעשיך, כמו שהגמרא אומרת, שנתיים וחצי בית שמאי ובית הלל ישבו והתווכחו בסוגיה אחת. לא מדובר כאן על תלמידים ברמתנו. בית שמאי ובית הלל זה התלמידים הכי מבריקים שהיו לעם היהודי. שמאי והלל, שני ענקי תורה, וכל התלמידים שלהם, אף על פי שהם לא הגיעו לרמתם של שמאי והלל, כמו שהגמרא אומרת, מכל מקום, אם אחד מהם היה עכשיו נכנס לכאן, כולנו היינו מתעלפים רק מהקדושה שלהם. שנתיים וחצי הם דנו בסוגיה אחת שכולנו חושבים עליה כל יום. מה היא? אם טוב לו לאדם שבא לעולם, או לא טוב לו שבא לעולם. עכשיו הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, שם אותנו פה בעולם, האם זה טוב או לא טוב? מה אתם אומרים? קודם כל, עצם השאלה, למי שבאמת בהבנה ראשונה, אז נשמע משהו כאן לא קשורה. מישהו יכול לדון במעשיו של הקדוש ברוך הוא, אם הוא עשה טוב, הוא עשה רע? מי שם אותנו לשבת ביחד עם השם בוועדה, ולהגיד, כבוד הנשיא, גם אנחנו חברי הוועדה, לא מקובל עליי, איך אמר לי פעם זה אחד, אם זה מה שהשם רוצה, לא מקובל עליי. אמרתי לו, אני רק מקווה שהוא לא יעשה לך ככה לאיזה שתי דקות. כבר לא תוכל להגיד לא מקובל עליי. אז ההוא נבעל, אומר, או, אתה צודק, צודק, אני חוזר בי. אז אני אמרתי לו, חוזר בי זה רק בעולם הזה, זה כבר רשום. פעם הבא תחשוב לפני. פעם אחת, נזכרתי עכשיו, פעם אחת, אני הלכתי ל... היה לי איזה ידיד תימני אחד שהייתה לו מסעדה בקווינס, בוליוורד בקווינס, מי שמכיר את קווינס יודע על מה אני מדבר, מסעדה תימנית. כשאני הכרתי אותו היו באים לשם 4.5 זבובים ביום לאכול ולשתות קצת מהקפה על השולחנות. ממש היה מאורת עכברים. אני הכרתי אותו עוד בתקופה שהיה לי זמן לעבוד, ככה דרך העבודה הכרנו, שני ישראלים. אומר לי, תשמע, אני צריך לעורר את הביזנס. אז אני נתתי לו כל מיני עצות וכולי, התיידדנו. עכשיו אתם יודעים, זה אצל ישראלים, אתה מוכר לו שירות, אתה כבר נהיה גם הטלפנית. כל פעם שצריך להחליף נייר במכונה, הוא מטלפן לי, המכונה לא נפתחת, הוא מטלפן לי, קיצור אני... נהייתי השרת שלו, אבל מה התיידדנו? אז אני, כיוון שהייתי צריך כל יום להסביר לו איך להשתמש בדברים, אז הייתי עובר דרכו על הדרך, ואז נכנסתי לשם, היו שם איזה כמה שכנים מהבניין שיורדים, שותים קצת קפה, מדברים, פוליטיקה, עניינים, וככה, לאט לאט, היו שם ממש קבוצה קטנה, אמרתי לו, אתה יודע מה, אם אני כבר בא לפה, אולי אני אתן להם דברי תורה, היו שם 4 ישראלים יושבים על השולחן. אז התחלתי לדבר איתם, לשאול אותם, מה אתם עובדים? אומרים, אנחנו אוספים את הכספים במכונות של ההימורים. שומעים? היה שם איזה אחד, שברוך השם חזר בתשובה, והוא היה לו מכונות של פוקר, הימורים. היה מרוויח הון של כסף, אולי 60,000 דולר בשבוע מהמכונות. אבל היו ישראלים הולכים לאסוף את הכסף בשכונות מסוכנות בניו יורק. זה היה בכל מיני חנויות, בכל מיני מגרשים, במוסכים.
היו לוקחים את המזומן, מי שהיה מרוויח, הבעל המקום היה משלם להם אחוזים, תמיד הם היו מרוויחים, כמו כל קזינו, 70% מרוויחים, 30% מפסידים. אז עכשיו, אני יושב עם ארבעה קולקטורים האלה, ואני אומר להם, מה עם שבת? אומרים, מה, שבת זה היום שאנחנו עושים את כל הגביעות, אנחנו עושים את כל הכסף בשבת. אמרתי להם, אין ברכה בכסף שעובדים בשבת, לא רואים מזה לעולם, אי אפשר ללכת נגד היצרה, נגד בורא עולם, ולראות בזה ברכה. אם חס וחלילה אתה רואה ברכה כלכלית, זה סימן רע מאוד, סימן שחס וחלילה תבוא גזרה הרבה יותר גרועה מכסף. אם אתה בר מזל, הגזרה תבוא רק בכסף, כסף כנגד כסף. הרווחת שלא ביושר, תפסיד. זה במקרה הטוב, לפעמים זה הרבה יותר גרוע. מגלגלים מיליונים 20-30 שנה, ואז באה המכה הסופית, ואין התאוששות יותר. אז אני מסביר להם מה זה שבת, והם ככה מסתכלים אחד על השני, אומרים, אתה יודע מה, בוא נבוא לבוס, ונגיד לו שאנחנו לא מוכנים, ארבעתנו במכה. הוא לא יפטר את ארבעתנו, הם קיבלו אומץ. ארבעתנו במכה נבוא, סתם מצוות, ונגיד לו שאנחנו לא מוכנים. אמרתי להם, תעשו יום ראשון. מה ההבדל? באמריקה שבת ראשון זה ויקנד. טוב, ככה נגמרה השיחה. בפעם הבאה שבאתי למסעדה, אני רואה איזה אחד, ג'קט אור, אז לאף אחד לא היה פלאפון, אפילו לא באמריקה. רק לאנשי עסקים הכי גדולים ולמאפיונרים. אמרתי, זה איך שראיתי אותו, אמרתי, זה נראה מאפיונר. אומר לי, אתה מזרחי? אומר לו, כן. תפס אותי ככה בחולצה, הדביק אותי למכונית, אבל זה מקום סואן, הולכים אנשים. אומרים לי, אומר לי, שמע טוב טוב, שלא תתקרב יותר לעובדים שלי. שלא תתקרב אליהם. מי זה העובדים שלך? הם באים לכאן לפעמים לאכול, אתה שטפת להם את המוח, הם לא רוצים לעבוד בשבת, אתה פוגע לי בעסקים. אז אני אמרתי לו, מה אכפת לך שהם יעבדו ביום ראשון? אתה תאסוף את אותו כסף. אתה תנהל לי את העסק, שמעת? עכשיו הגאווה שלא נפגע. זהר, אני מזהיר אותך שלא תגיד שלא הזהרתי אותך. אמרתי לו, אבל למה אתה כופה עליהם? מה זה, כפייה חילונית? הם רוצים, הם יעשו ביום אחר, מה, אתה הכריח אותם לעבוד בשבת? אומר לי, מי ישלם להם משכורת? אתה? אני אמרתי לו, ומי משלם להם עכשיו משכורת? אתה? אומר, אלא מי? תשמעו איזה שיחה מעניינת, תראו איך זה נגמר הסיפור הזה, לא סתם נזכרתי בזה עכשיו. אלא מה, אתה? אז אמרתי לו, תשמע, עכשיו אתה משלם להם משכורת, תיזהר, אתה עכשיו מתרברב, תיזהר שהקדוש ברוך הוא לא יסגור לך ככה את האף לשתי דקות, ולא תוכל לזוז, לא רק לא לשלם להם משכורת. אז הוא, אתם הדתיים, משוגעים, עזוב אותך, אני רק הזהרתי אותך שלא תתקרב אליהם, והלך. טוב, כעבור זמן מה? מסיבת חנוכה. אומרים לי, יש מסיבת חנוכה, יהיו גם כן הרבה אנשים כמו פה, מועדון לילה. אומרים לי, תבוא, תיתן שם דרשה וכל ה... טוב, אני מגיע לשם, אני רואה באמת שולחנות, כמו באולם חתונות. פתאום אומר לי החבר שלי שעובד איתי באמריקה בקירוב, אומר לי, אני רוצה שתכיר את הבעל הבית. לוקח אותי לבעל הבית, מי זה? המאפיונר הזה. אני אומר, לא רק שהברכה שלי לא התקיימה, אלא נהפכה לו לברכה. טוב, אמרתי, טוב, בקש בחור, רבות מחשבות בלב איש. הצעת השם יתקום, השם כנראה רואה משהו שאנחנו לא רואים. טוב, כמובן שהוא עשה את עצמו שהוא לא מכיר אותי בפני כל הנוכחים, ואני עשיתי את עצמי שאני לא מכיר אותו, כי בכל זאת חלפו להם כמה חודשים מאז, ונגמר הערב. כעבור זמן מה, אני מקבל טלפון מבחורה, מברוקלין. שלום, נתנו לי את הטלפון שלך בקשר לשידוך.
אני אמרתי, תראי, אני אין לי זמן להתעסק בשידוכים, אבל מה את... תני לנו איזה דקה של הרצאה, מה את מחפשת, מי את, מה את. אז היא מספרת שהיא עובדת במסעדת יוקרה בברוקלין, ותוך כרגע שהיא מדברת על שידוך, היא אומרת לי, תראה, כיוון שאתה כבר כזה נחמד ואתה מדבר איתי, אולי תמצא לי גם עבודה. אני אמרתי לה, אבל הרגע אמרת שאת עובדת במסעדה יוקרתית. אז היא אומרת לי, כן, אבל המסעדה הזאת בעוד שבוע נסגרת. אמרתי לה, למה? אם זה יוקרתי, אז למה זה נסגר? היא אומרת, אבל הבית הפסיד המון כסף, הוא פושט רגל. מי זה הבעל הבית? ידידנו משכבר הימים. ידידנו משכבר הימים. איך הוא פשט רגל המיליארדר הזה, המאפיונר, אחרי שהייתי שם במסיבת חנוכה ועשיתי לו עין הרע. נפלו מגדלי התאומים, שזה היה הנוף של המועדון שלו. הוא היה בצד של המים של ברוקלין, מי שמכיר. אז כולם התיירים היו באים למועדון שלו, שהם בזמן שהם במועדון הם רואים מהחלון את הנוף של מנהטן, אבל עכשיו נפלו וסגרו שם את הכבישים ואין, הלך הביזנס. כל הכסף שהשקיע במועדון ירד לטמיון. ממילא שאתה מפסיד כאן, אתה צריך להתחיל להביא מכאן כסף. בסוף גם המסעדה נפלה, כל המכונות פוקר שהיה לו, אז היה ג'וליאני, הראש העיר של ניו יורק, שהלך שוטרים עם עלות בייסבול, פיצצו את כל המכונות, והקדוש ברוך הוא השפיל אותו עד עפר. רק בגלל המשפט שהוא אמרתי לו, תיזהר שהשם לא יעשה לך ככה, אם היה לו קצת יראת שמיים, הוא היה צריך להגיד, אתה יודע מה, עזוב את השם בצד. לא רוצה להתעסק איתו. איתך אני מתעסק, אבל איתו עזוב אותו. תדעו לכם דבר אחד. העולם הזה, שעד שנתיים וחצי בית שמי ובית הלל, לא אנחנו. המוחות הכי גדולים שהיו בהיסטוריה דנו אם טוב לו לאדם שבא לעולם אחרי שנתיים וחצי מנו וגמרו שטוב לו היה לאדם שלא בא לעולם. אבל עכשיו שכבר בא, שומעים? עכשיו שכבר בא, יפשפש במעשיו, ויש אומרים ימשמש במעשיו. מה ההבדל בין יפשפש לבין ימשמש? יפשפש זה מלשון פשפשים, שהם נכנסים בבגדים וצריך ככה עם פינצטה לחפש אותם, וזה קשה, במיוחד שאז לא היה אור, לא היה חשמל, זה היה לאור הנר, זה היה עבודה מסובכת להוציא את הכינים והפשפשים מהבגדים. ומה זה ימשמש? מה שכבר יש לך ביד, גם תבדוק איך אפשר גם להשתפר בתחום, מה שכבר הרווחת, תבדוק. בכל אופן, יש שאלה. במסילת ישרים, הרמח"ל פותח את ספרו, שהעיקר הראשון בחיים הוא שהאדם חייב להבין מה חובתו בעולם. שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. לא כתוב שלכל אדם ואדם יש את אותה חובה. מדובר על כל אדם ואדם בפני עצמו. יש חובה כללית שהיא מוטלת על כל האנשים בעולם. יש חובה פרטית רק לעם ישראל. יש חובה פרטית רק לנשות עם ישראל. יש חובה כללית רק לבני ישראל, לגברים, ויש חובה אישית של כל אדם ואדם מהתפקידו בעולם. ועל זה הרמח"ל מדבר, אחד מגדולי המקובלים בהיסטוריה, רבי משה חיים לוצאטו, לפני 220 שנה בערך. והוא מדבר בפתיחת ספרו על תכלית הבריאה, סרט שלם עשינו על זה, תכלית החיים, ואין לכם פה דיסקים. תכלית החיים, זה הצליח מאוד, מאוד אלפי צפיות היה לנו על זה. זה גם באנגלית רץ בכל העולם. גויים מתגיירים בגלל זה. גויים עזבו את הנצרות, הכנסיות, הבינו מה ההבדל בין הדת השקרית שלהם לדת האמת. בכל אופן, הרמח"ל מסביר שכיוון שאדם נברא בעולם הזה, לא עבור העולם הזה. לא נבראת לאכול ולשתות ולטייל ולטייל פה בקניונים פה למה נקנה למחר ובאיזה בר נלך לבלות. לא עבור זה שמו אותך בעולם.
הרבה לא מבינים, הקדוש ברוך הוא נותן לך חמצן לכך וכך שנים, לחמצן הזה יש מחיר, הוא לא בחינם, זה הרבה לא מבינים. אז מה יהיה? אז לא עשיתי, אז אני לא שומר שבת, אז אני לא מניח תפילין, אז אני לא מקפיד בכשרות, העיקר אני בן אדם טוב. אני אראה לך מיליונים של גויים שהם אנשים טובים ועובדי עבודה זרה, ואין להם חלק לעולם הבא של הגויים, כי זה נגד שבע מצוות בני נוח. כל נוצרי שמתנדב בבתי חולים, עוזר לחולי חולי סרטן, הולך מנגן להם בגיטרה, מביא ליצנים שיסמכו אותם, מביא להם אוכל, הולך מתנדב כל יום בכנסייה, עוזר ליתומים, אין לו חלק לעולם הבא, עם כל הטוב לב שלו. למה? משתחווה ליושקה. נגמר הסיפור. אתם צוחקים, גם אצלנו יש כאלה שמשתחווים לרבנים, גם זה עבודה זרה. צריך להיזהר גם מזה. לכבד רבנים חייבים מאוד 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 עד מחר. אדם שיש לו שכל לא יפתח את הפה שלו נגד אף אחד, אפילו אם הוא שנוי במחלוקת, עדיף לשתוק. רק מפסידים מזה, לא מרוויחים כלום. אפשר פה רק להפסיד, זה כמו מניה שהיא לעולם לא יכולה לעלות, רק לרדת. אתה תקנה כזו מניה? מה אתה דוחף את האף שלך בעניינים שהם לא שלך? הרב שוודרון, שהיה אחד מגדולי הדרשנים של הדור הקודם, הוא פעם סיפר משל שזה כל כך נוגע אלינו, כל אחד ואחד מאיתנו. הוא אמר, היה פעם איזה אבא אחד שהיה לו מטבע ששווה הון, מתקופת בית המקדש, משהו ייחודי ביותר, שווה המון המון כסף, מיליונים. לי יש חבר, הוא גר היום פה בהר נוף, הוא היה הרבה שנים באמריקה, אבא שלו היה אספן עתיקות, השאיר לו ירושה ששווה מאות מיליוני דולרים במטבעות וכל מיני דברים עתיקים, והבנק בניו יורק גנב לו את הכל מהכספת. ועד היום יש חקירה שהגיע כבר עד לשלטונות באמריקה, והם לא יודעים איך לצאת מזה. זה יגיע למצב שזה יתפרסם לתקשורת, זה יהיה הסוף של אמריקה, הסיפור שלו. בעל תשובה צדיק, כל יום ארבע בבוקר הוא בכותל. זה לא יאומן כי יסופר. הוא אומר, מטבע אחד שם היה שווה 100 מיליון דולר. מטבע אחד. והיה שם קונספירציה, ואלה שבאו לשם, שנפרצה הכספת, כולם שיתפו שם פעולה, זה היה מבצע בסרטים, אין כאלה דברים. עד שזה הגיע ל-FBI ולשלטונות, ומתוך הבנק גנבו את הכסף, אף אחד לא יודע מאיפה להתחיל את החקירה, והמצלמות נוטרלו. שנים על גבי שנים, התביעה הזאת. בקושי מתקדמים, בגלל שזה כזה קייס שהם לא יודעים מה לעשות. בכל אופן, הרב שוודרון סיפר שהיה איזה אחד, היה לו מטבע, ויום אחד הוא החליט לקחת את אשתו לחופשה. שנים היא עובדת קשה, והוא עובד קשה וכו'. והוא החליט ללכת לשבוע ימים, והשאיר את הילדים לבד עם הבן הבכור והבת הבכורה וכו'. אמר, הנה יש לכם כאן אוכל, הכל, את תדאגי שהם הולכים לבית הספר וכו'. טוב. כעבור כמה ימים חוזר האבא והמטבע היה מוכבה מתחת לבגדים. פתאום הוא רץ מהר לבדוק שהמטבע שם, נעלם המטבע. הוא רץ מהר לבנים שלו, איפה המטבע שהיה פה? אז הוא אמר לו, תראה, הילדים רצו סוכריה על מקל. זה היה בירושלים המעשה הזה. ולא היה לי עכשיו כסף לתת להם. אז אני הזכרתי שיש שם פעם ראיתי מטבע, ילד, כמה הילד היה? 12. לקחתי את המטבע למכולת, קניתי להם, זה הספיק לכל הסוכריות. מה? למכולת? מהר הוא רץ למכולת, נכנס בסערה. יצחק, איפה המטבע שהבן שלי נתן לך לפני יומיים? אומר, איזה מטבע נתן לי? 10 שקלים. החשבון היה 10.5 שקלים, ויתרתי לו על 0.5 שקל. עכשיו החנות מלאה באנשים, קליינטים. אל תעיז לשקר! איפה המטבע? כולו אחוז אימה.
מה קרה לך, אדון משה? תירגע. תיזהר, המטבע הזה חשוב לי. תביא לי את המטבע. אומר, אני לא מבין מה קרה לך אתה. אני אומר לך, הבן שלך נתן לי 10 שקלים. הוא צועק לאנשים שם, איך אתם מעיזים להישאר כאן בחנות? תסתלקו מפה, זה רמאי, זה גנב. מיד כל האנשים יצאו מבועלים, עזבו שם את העגלות, ברחו כולם מהחנות. בקיצור, הבעל המכולת מכחיש. אבל אני לא צריך לספר לכם ששמועות פושטות מהר מאוד, במיוחד שזה דברים שליליים. כל אנשי העיר מדברים על הבעל מכולת הנוכל שגנב מילדים חסרי ישע מטבע עתיק ומכחיש. אז כמובן, אוטומטית הוא כבר בחרם, אף אחד לא בא אליו. טוב, חלפו להם כמה שנים, האבא הזה תכנן בכסף של המטבע לקנות לכל הילדים שלו בתים, לעזור להם כלכלית, זה שווה מיליונים. עכשיו הוא נשאר חסר כל. יום אחד, דופקים לו בדלת. הוא פותח את הדלת, שלום אדוני, באתי לקיים מצוות השבת אבדה. אומר, איזה אבדה? אני יודע שהמטבע הזה שייך לך. הוא רואה את המטבע. איפה מצאת את זה? אומר, לפני כמה שנים הלכתי ברחוב, ראיתי קבוצה של ילדים שמחים, הולכים, והילד אחד ככה מקפיץ את המטבע, ואני מומחה לעתיקות. באתי לילד, אמרתי לו, מה זה? מה המטבע הזה? למה אתה מסתובב עם זה ברחוב? אומר, אני הולך לשלם פה למכולת לקנות כמה סוכריות על מקל. אמרתי לו, כמה כסף אתה צריך לסוכריות על מקל? אומר, 10 שקלים. מיד נתתי לו 10 שקלים, ולקחתי ממנו את המטבע, והוא היה שמח. בינתיים משכנתי את המטבע לבנק, קיבלתי מיליונים עבורו הלוואה, קניתי עסקים, גדלתי, נהייתי עשיר כקורח, חיתנתי את כל הילדים, קניתי לכולם בתים. היום גמרתי לשלם את הפרוטה האחרונה של המשכנתא שלי, והבנק החזיר לי את המטבע, שזה משכון, והיום אני בא להשיב לך את האבדה, כמו שכתוב בתורה, והשיב את הגזלה. נתן לו את המטבע והלך. עכשיו מהסיפור הזה ששמענו, שואל הרב שבדרון, מי הפושע פה בסיפור? יש לנו 3 בסיפור. האבא, בעל המכולת שנאלץ לסגור את המכולת, פשט רגל והלך לעיר אחרת, והסוחר עתיקות הזה. הסוחר עתיקות הזה לכאורה עד היום החזיק מטבע גזול. אסור לקחת מילדים, זה אפילו אדם מבוגר שמפקיר משהו בטעות, זה לא הפקר. חייבים להחזיר לו את זה. שומעים? היה מעשה שאחד, שני ילדים בשכונה, פתאום הילד שומע מהילד השני שאבא שלו התעשר השבוע. אומר לו, איך פתאום נהייתם כאלה עשירים? אומר, אבא שלי מצא תקליטים ישנים בפח. אז הילד הזה בא ואומר לאבא שלו, אבא, השכנים נהיו עשירים מאוד. הם עכשיו קונים וילה, הם עוברים. אומר לו, איך הם נהיו עשירים? אומר, הם מצאו בשכונה פה מישהו זרק תקליטים מאוד ישנים, ואבא מכר את זה וקיבל הרבה כסף, ועכשיו הם עוברים דירה. מה? זה תקליטים שלי? הוא רץ מהר, דופק לו בדלת, בואי נה, איפה אתה? מה לקחת את התקליטים? אומר, מה עשיתי? וכי גזלתי? ראיתי תקליטים עומדים בפח, עוד שעה היו בהם לוקחים את זה, מרסקים את זה. מה עשיתי? מה, אסור לי לקחת מהפח? זה הפקר. הגיעו לדין תורה. מזלו שיש צדק בעולם, בתורה. אמרו, הוא הפקיר שלא מדעת, הוא לא ידע שהם שווים משהו. אתה לא יכול לנצל טעות של יהודי. טעות גוי. גוי זה לא נחשב אחיך בתורה. אסור לגנוב פרוטה מגוי. אסור להונות אותו, אסור לשקר לו. אסור למכור לו דברים שאתה אומר א' זה בסוף משהו אחר, אסור. אבל אם גוי עשה טעות מעצמו או שאיבד משהו, אין חיוב לרדוף אחריו לתקן אותו או להחזיר לו. זה כל ההבדל. אבל אם גנבת ממנו, רימית אותו, הונית אותו, איסורים מהתורה, יותר גרוע מלאכול חזיר. זה לא צחוק.
גם אם הוא ערבי. שלפני דקה שמעת בחדשות שעכשיו דרס איזה כמה מסכנים והרג אותם. ואתה, איך אומרים? לנקום בו על מה שהם עושים לנו. זה לא שייך אחד לשני. בכל אופן, שואל הרב צ'וודרון, אז מי השם פה בסיפור? אז הוא אומר, זה עשה תשובה. אז נפטר. בעל המקולת, אין יותר מסכן ממנו, אז הוא מסכן שומע חרפתו ואינו משיב, אז הוא כבר ישלמו לו בעולם הבא, אין לו מה לדאוג, שקיבל את הביזיון הזה, טוב. אבא של הילד, מה הוא יכול בחיים שלו לחלום כזה דבר? הילד אמר, הלכנו למקולת וקנינו. בקיצור, אף אחד פה לא פשע. שואל הרב שוודרון, אז מי ישלם את המחיר על הטרגדיה? מי? הרי נעשתה פה טרגדיה לבעל המקולת. את מי ידונו בשמיים? מי? נו! הרי אני אמרתי לכם שמתוך השלושה אף אחד לא אשם, אז מה אתם צועקים האבא? איפה הייתם עד עכשיו? ילד, ילד קטן, עוד לא היה לו בר מצווה, וגם אם היה לו, מה הוא מבין, מסכן? הוא... טעה, זה טעות. האישה שרצתה ללכת לסוף שבוע. ראיתם, ראיתם מה זה, אף אחד אפילו לא מעלה בדעתו מי האשם בסיפור. אנשי העיר הרשעים שלא שמעו מה שכתוב בתורה, לא תלך רחיל. לא תלך רחיל בעמך, סתום, תסגור את הפה שלך, אל תעיז לדבר. במיוחד היום שיש אינטרנט, מה אתה כותב תגובות? מה אתה כותב תגובות? אתה לא חושש שיום אחד אתה צריך לשלם על הנזק שעשית? אל תדבר, גם אם מה שאתה כותב זה אמת, גם זה אסור בתורה. מה זה לשון הרע? שכותבים אמת. אין יותר, מה? תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. בן אדם עכשיו, יש לו מגרעה מסוימת. מי יתיר ללכת ולספר את זה לכל אנשי העיר? למה הילדים שלו המסכנים צריכים לסבול? למה אשתו? למה ההורים שלו יסבלו? מה אתה הולך לפרסם את זה? מה, שאלו אותך עכשיו, רוצים לחתן אותו עם הבת שלך? זה לא שייך אליך, מה אתה רץ כל כך להזיק? מה בוער בתוכך כל כך? כי יצר לב האדם רע מנעוריו, הרוע שיש בתוכנו מבהיל. מבהיל עד לאיפה זה מגיע. ואני מבטיח לכם דבר אחד, שמעו טוב מה אני אומר לכם. כל אלה שדיברו לשון הרע בחיים שלהם, שזה אמת, ואם ימציאו שקרים שזה נקרא מוציא שם רע, שזה כבר סילופים ושקרים, ואלה שרצו ודיברו רכילות, שמעת מה הוא קנה, שמעת כמה יש לו, שמעת כמה אין לו, שמעת מה קרה עם אשתו, כל הולך רכיל. אם עכשיו הקדוש ברוך הוא היה תופס אותך מהסערות, מעלה אותך שנייה אקספרס לבית דין של מעלה, והיית רואה מה קרה חודש אחרי מה שדיברת נגד איציק, מראים לך עכשיו 3,000 איש שונאים אותו, מדברים נגדו, נלחמים בו, כל מיני דברים שקרו בגלל שני משפטים שכתבת באיזה תגובה. והיו מראים לך, שים לב עד אתה כמה נזק עשית לו. הוא כבר הפסיד $100,000, הוא כבר הפסיד קליינטים לעתיד, את השידוך שלו הוא כבר הפסיד. כל הילדים הצדיקים שהיו צריכים לבוא מהשידוך הזה כבר לא יבואו. כולל גדול הדור המיועד שתכננתי להביא מהמשפחה הזאת. זה כבר מה שאתה חייב עד עכשיו. ומה יהיה עוד 50 שנה? פי 1,000, פי מיליון. מה האדם היה צועק? היה צורח בשמיים, צורח. אני טיפש, מטומטם, אוויל. אני לא רציתי שהוא יסבול ככה. אבל אתה יודע, קדוש ברוך הוא, שאני סתם טיפש. מה, אני באמת רציתי לגרום לו כזה נזק? הרי אם היית שואל אותי לפני שקרה לו את הנזק הזה, אני עומד עכשיו להפעיל את מה שעשית. ואלו יהיו התוצאות.
אתה מוכן? מי היה אומר כן? רק אם אתה נאצי היית אומר כן. אף אחד לא היה אומר כן. נמצא שכל מי שמדבר זה רק מטיפשות. בכלל שלא לדבר על החוקים המטופשים שיש בעולם ובמדינה. מה אתה מפיץ לתקשורת שמישהו חשוד? מה אתה מפיץ? עוד לא שפטו אותו בכלל. רק היום מישהו הפיץ עליו שמוע כבר בכל הערוצי טלוויזיה. מי נתן רשות לזה? מה הולך פה? שוחטים אנשים בתקשורת ולפני שראו שופט אפילו. אפילו להערכת מעצר לא הביא אותה. כבר מה אכפת לו כבר מה יקרה בבית משפט? כבר הנזק שעשו לו בתקשורת זה פי אלף יותר מהשישה חודשים מאסר שישב וישחק שש במעשיהו. זה מה שמפחיד אותו? הבושה זה העונש הכי גדול שיש. אין דבר שאדם פוחד ממנו יותר מבושה. אני פעם באתי לישיבה, ראיתי בחור לבוש עם חליפה עניבה בגדי שבת. אני אומר לו, לאן פניך מועדות? אומר, יש לי שידוך הלילה. אמרתי לו, יפה. לאן? אנחנו גרים במונסי, הוא עכשיו צריך לנסוע באוטובוס לברוקלין. זה כמו מראשון לציון לחיפה בערך. הוא צריך לזהה מעשים יום יום, שם זה גדול, ניו יורק, הכל מרחקים. אז הוא אומר, אני נוסע לברוקלין באוטובוס. אז אני אמרתי לו, יש לך מספיק כסף לאוטובוס, הלא חזור ולפגישה, שלא יהיה בושות. תלמיד ישיבה. אומר לי, כן, הרב נתן לי. ראש ישיבה, כמה נתן לך? $100. עשיתי חשבון, זה בערך בדיוק מה שהוא יצטרך היום. אמרתי לו, תגיד, ניסלתי את ההזדמנות כבר, אמרתי לו, תגיד, שהרב נתן לך ביד את $100, מה הרגשת? אומר לי, האמת, שיא הבושה. איזה בושה. כאילו, מה, אני כמו מקבץ נדבות, מה? לא נעים. אבל מה אני אעשה? אני צריך להתחתן, לא? ואני כל היום יושב ולומד תורה, מאיפה אני אביא עכשיו כסף? אמרתי לו, תגיד, אם הייתי מביא לישיבה מכונה, מכונה כמו כספומט, והיית בא למכונה, מכניס את הראש בפנים, המכונה הייתה, יש לה שני זרועות כאלה, היו תופסים לך ככה את הראש, ואז הזרוע השלישית מכניס לך, יש כפפה של אגרוף, מכניס לך פה אגרוף פה במצח, בום! אתה נופל אחורה על הרצפה, שטר של $100 נופל כך. בשידוך הבא שלך, למי היית הולך? לרב או למכונה שלי? אומר, בטח למכונה. מה זה? גרוף פי אלף עדיף על הבושה. כבוד הרב, תביא עוד כסף, אני צריך שידוך. לא נעים, לא? אתם ראיתם פעם אני שבא לקבץ נדבות שהוא דופק בדלת? עזור לי, אני, תן. איך הם באים? סליחה, אדוני, אני מצטער להפריע, אתה יודע, יש לי ילדים ואנחנו ככה, הוא כחצי בוכה כזה. ומקובץ כולו, מי שקצת מכיר שפת גוף, הקיבוץ הזה זה מהבושה. למה האדם שהוא מתבייש, הוא מתכופף, והזרועות שלו נסגרות, והגב שלו נוטה קדימה? כי מהתת מודע שלו, יש לי הרצאה שלמה על התת מודע, מהתת מודע שלו אומר, הלוואי שהייתי יכול להעלים את עצמי. כמה שאני יותר עכשיו מקובץ, אני יותר פחות נראה לעין. זו תוצאה של בושה. אז גם אם הבן אדם אומר, לא, אני לא מתבייש. אני לא מתבייש. פעם ישבתי בישיבה, מביאים לי איזה אחד, אומרים, כבוד הרב, סוף סוף החבר שלי הסכים לדבר עם רב. זו הזדמנות עכשיו. או עכשיו או זהו. זהו אתאיסט. גמור, שונא דת. אני אומר לו, עכשיו אנחנו באמצע שיעור גמרא, רעש בישיבה, מאיפה עכשיו מדבר איתו? תראה איזה רעש יש פה. ישיבה זה לא ספרייה. בניו יורק אתה נכנס לספרייה, עשית ככה. Sir, can you keep it quiet here, please? אם בטעות הטלפון שלך מצלצל, מסתכלים בך המלאקים. וואלה, מה זה, מה זה? מצטער על הרגע שיש לך כיפה על הראש. וואו, וואו, עכשיו מי יודע מה הם חושבים עלינו. טוב, יש כבר איזו אישה אחת שכנעה אותי שעדיף לה לשים פאה בגלל שהטלפון שלה בספרייה מצלצל כל הזמן. היא שוכחת לשים את זה על שקט. זה לא נעים, החילול השם, שזה מצלצל חזק. אני אומר לו, עכשיו יש פה רעש,
מה עכשיו, זה לא אווירה עכשיו לנהל ויכוח עם אפיקורס. אומר לי, אם ככה אין ברירה, אולי בחוץ. אמרתי, טוב, נשב באוטו. עכשיו זה פיקוח נפש, זה או עכשיו או, אם לא עכשיו, מתי. אני נכנס איתו לאוטו, מתחילים ויכוח. עכשיו בשכונה של חרדים, שדתי וחילוני מתווכחים, מה קורה כעבור 10 דקות? כל החסידים שעוברים בשכונה, פתאום יש להם פגישה עכשיו. כולם סביב לאוטו, נהיה כבר מעגל. ואנחנו חם, אז פותחים את החלונות, ומתווכחים, מתווכחים, מתווכחים, ככה 2.5 שעות. כולם מסביבים, חסידים, ככה. כולם ככה. טוב, אחרי 2.5 שעות, אני אומר לו, טוב, מה אתה אומר? אני שכנעתי אותך שהתורה מן השמיים? ואתי לו הוכחה אחרי הוכחה. אומר לי, לא רק שלא שכנעת אותי, עכשיו אני בטוח שזה הכל שטויות. עכשיו אני, הוא לא יודע, אני למדתי שפת גוף חזק חזק. זה כלי ענק בהרצאות, שאתה מדבר עם אנשים לראות מה הם באמת חושבים. הם אוהבים את הדרשה, לא אוהבים. למשל, אם אתה רואה בקהל אחד שהוא יושב ככה על קצה הכיסא עם הידיים על הברכיים, מה זה אומר? הוא כבר מת לקום. הוא לא מרגיש, זה בא מהתת מודע. אז מה אני תמיד אומר, מי שמכיר את הדרשות שלי, אני כבר מסיים עוד 2 דקות. מיד הוא יושב כך. עכשיו הוא לא מבין, תראה לו את זה אחרי זה בווידאו, קיבל כוח לעוד 20 דקות. זה עבודה על התת מודע שלו. אחרי זה הוא אומר, הוא לא שכח שכבר לפני שעה הוא רצה ללכת. הבנתם? עכשיו שני אנשים מדברים, מגיע אדם שלישי. אם הם אוהבים אותו, הכתף שעומדת לכיוון שלו נפתחת כלפי חוץ. איך אומרים? תפדל. ואם לא סובלים אותו, בלי להרגיש. הם בכלל לא מתכוונים. הם עכשיו בתוך שיחה. הכתף נסגרת קדימה. זאת אומרת, אתה רואה שדרך השפת הגוף אתה כבר יכול לדעת הכל על האדם. איך הוא הולך? ראיתם את אלה שהולכים בחוף ככה? 20 שנה מפמפם משקולות, ככה. הגיע היום, יצא לחוף. ואנחנו עוד חוגגים חנוכה כאילו ניצחנו את תרבות יוון. אמרתי, אם היו מביאים את אנטיוכוס וחבריו לסיבוב פה בתל אביב ל10 דקות, היו מדליקים מנגל. היו אומרים, היהודים האלה חיים בדמיונות, ניצחו את תרבות יוון, הכל כאן כדורגל, כדורסל, אגרופים, משקולות. אבא של תרבות יוון. ואם היינו מביאים את המכבים, את החשמונאים ואת חזל שקבעו חנוכה, היו אומרים, רבותיי, אנחנו מאוד מצטערים, אבל כנראה שזה קצת אבסורד לחגוג חנוכה בזמן שאנחנו אבא של היוונים. פעם מכבי היה מי כמוך באלים השם. היום זה 5 מהמכללות באמריקה. זה השתנה העולם היום. בכל אופן, נחזור לבחור. 2.5 שעות, ואני רואה כבר אחרי 10 דקות בשפת גוף שלו, הוא הבין את הטעות שלו, כבר אחרי 10 דקות, אבל המשיך עוד 2 שעות להתווכח. בסוף אמרתי לו, אז לא שכנעתי אותך, אומר כלום. עכשיו אני, יש לי חומש תורה באוטו, אמרתי לו, אתה יודע מה, בוא נסיים. אני אתן לך להחזיק עכשיו את התורה, אתה תחזור אחריי כמה משפטים, ואיש איש ילך לדרכו. אומר, בסדר, מה אתה רוצה שאני אגיד? תחזיק, הוא מחזיק את התורה. אמרתי לו, אתה אומר שזה כלום התורה, זה לא מבורא עולם. כלום! אמרתי לו, תגיד, יהי רצון, אומר, יהי רצון, שבשם זה שכתב את הספר הזה, שהוא חוזר אחריי, שכל הכללות והעונשים שהוא כתב בספר הזה יבואו עליי, תגיד אמן. הוא מסתכל עליי, אומר, מה, אתה מקלל אותי? אמרתי לו, מה פתאום? אתה אומר שזה כלום, לא? חתיכת נייר, מה אכפת לך? תגיד! מה פתאום? אני לא אגיד! תגיד אמן! לא אגיד אמן! אני אמר לו, אם יבוא עכשיו מוחמד, ייתן לי קוראן, יגיד בשם מוחמד אל אללה בסמילה, אמר את כל השטיות שלו, תגיד אמן, אני אצרח אמן!
אומר, לא יגיד אמן, תגיד אמן, לא יגיד אמן. וכל החסידים, כן, לא, כן, לא. פתאום, איך נגמר הסיפור? היה שתי אפשרויות פה, או אחד שאני אקבל אגרוף לפרצוף. אבל מה שקרה בחיים לא חלמתי. פתאום הוא פרץ בבכי. אבל מה זה בכי? כל הבלוף התרסק. אחה, אחה, הוא אומר לי, יוגעת מי. אמרתי לו, למה אתה נותן לי להזיע פה שעתיים סתם? עזר בתשובה. הכל הגאווה. אני אומר לאנשים, תן להורים שלך לראות את הסרט שלי תורה ומדע. תן להם תכלית החיים. תן להם את ההרצאה של שבת. אומר לי, הם לא מוכנים לשמוע. אמרתי לו, לא, אל תתבוא ותעמוד עם העיניים לבדוק אם הם רואים או לא. בטח שלידך הם לא יראו. מה, אתה אומר לי מה לעשות? כל החיים שלי חייתי בטעות? תשים את זה שם ותלך. תדבר על זה הרבה, תשים את זה על השולחן ותלך. אל תדאג, הוא כבר מסקרנות, מה בין האבא לזה שלי רואה? אחרי 5 דקות, בואי נה, תשמע, הרב הזה הוא לא כל כך כמו שחשבתי. כן? פעם הייתה איזו אחת משכילה מהאוניברסיטה. אני הייתי נותן שיעורים במשרד לנדלן, כולם סוכנים ישראלים, ברוך השם. אז אנחנו, הם כבר התחזקו במשרד, כבר יש מנחה וערבית, הבחורות כבר התחילו להתלבש צנוע, אחד הזמין תפילין, אחד עזב את הגויה, אחד הוריד את הקוקו, מתקדמים. בסוף אמרתי, עכשיו הזמן בשל, נזמין את כולם לשבת. יעבור לשבת. הגיעו לשבת, שולחן ארוך, ליל שבת, יום שישי בלילה, מלא אנשים. דווקא הפיקורסית הזאת יושבת בראש השולחן בצד השני, אני פה בראש השולחן, וכל החבר'ה האחרים יושבים פה. אני נותן, דבר, פרשה, הוכחות, כל מה שבא ליד. פתאום עשיתי את טעות חיי. איזה טעות אתה לא עושה בפני חילוני אפיקור שונא דת. נו, הזכרתי את הרב עובדיה יוסף זצ"ל. איך ששמע הרב עובדיה, השני עיניים שלה יצאו 7 מטר קדימה. סליחה? הוא הגיבור שלך? לקח לי כמה שניות להבין. אמרתי לה, מה הבעיה? אני חשבתי שאתה משכיל, סמינרים, שקופיות, הוכחות, מדע. מה, גם אתה חרדי כזה? אז אני שאלתי אותה, יש כאן מישהי בקהל ככה? וואי, וואי, וואי. בסדר, היא כבר התרפאה עכשיו. בקיצור, טוב, אמרתי לה, תראו איזה סיעתא דשמיא הייתה באותו ערב. אני אמרתי לה, תשמעי טוב, מי החילוני שאת הכי הרבה מעריצה? אמרה לי, הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים. ככה ב... אמרתי לה, מצוין. מצוין, איך אומרים, נפלה לרשת שלי עוד לפני שפרסתי אותה. אמרתי לה, תגידי, אני אשאל אותך שאלה. אם אני אבוא עכשיו לפרופסור ברק, ואני אשאל אותו שאלה בדיני ממונות, שני שכנים רבים על הגבול ביניהם, חומה נפלה, מי צריך לבנות, מי אשם, כל מיני סיפורים. ואני אשאל אותו, מה הדין במדינת ישראל שקרה בין שכנים ככה כזה דבר? והוא ילך ויגיד לי מה הדין, ואני אשאל אותו, תגיד לי, אדון השופט, האם אתה יכול להגיד לי את כל השתלשלות ההלכה בשאלה ששאלתי אותך באלף שנה האחרונות? אתה יכול להגיד לי את כל ההיסטוריה של ההלכה הזאת מעכשיו 1,000 שנה אחורה בעל פה? הוא יוכל להגיד לי, מה פתאום? בשביל זה יש ארכיון. פעם היו ספרים, היום זה כבר ממוחשב. השופטים נעזרים בארכיון, בפסקים שלהם. הוא לא אמור לדעת את זה.
אז אני אמרתי לה, בואי רגע, עכשיו היא מגיעה, עכשיו כל הספרים שלי פה מימיני, אני מראה לה את הסט, אני אומר לה, את רואה את הסט הזה, חווה דעת, זה סט שהרב עובדיה כתב בצעירותו, כתבו עבורו, בבקשה תמשכי אחד הספרים, תוציאי מהספרי הספר אחד, שלפה ספר. אמר לה, תילה, תפתחי איפה שאת רוצה, תפתחי, פתחה, נפתח, האם מותר ליהודי לנסוע למצרים לביקור. אז היה הסכם שלום, כביכול, סדאת, בגין וכו', לפני כך וכך שנים, ושואל איזה עיתונאי דתי, אם מותר לו בתור דתי ללכת למצרים, לצלם שם את סדאת, הדוגמן. בקיצור, אז עכשיו... שואלים שאלה, מה השאלה? כתוב בתורה לא תוסיף לראות את פניהם. זהו, אתה כבר לא תראה את המצרים יותר אחרי שאתה יוצא ממצרים. אבל מה הכוונה של השם? שאת המצרים דווקא של פרעה לא תראה, אבל דורות אחרים כן אפשר? האם הכוונה של כל הדורות של פרעה ומה שיבוא אחר כך, אבל היום זה בכלל ערבים, זה עם אחר היום, האם הכוונה הייתה רק באותו זמן או גם בדורות אחרים? האם הכוונה הייתה לגור במצרים או אפילו לביקור אסור? יש כמה הסתפקויות פה, צריך פסק הלכה. אמרתי לה, בואי נספור ביחד עכשיו, זה תוכנית שהייתה ברדיו, היו שני ערוצים, רשת א', רשת ב', והרב ענה בשידור ישיר, שאלו אותו בטלפון ברדיו את השאלה הזאת, והוא ענה תשובה בעל פה, והקריין, המנחה, כל רגע היה אומר, רבותיי, הרב כאן אין לו ספרים, זה תוכנית בשידור ישיר, כולם מוזמנים לטלפן ולשאול שאלות, הכל בעל פה מהזיכרון. ואמרתי לה, כל פעם שאת רואה סוגריים, הוא ציטט ספר אחר ומקור אחר. את מוכנה? אומרת כן. התחלנו לספור. 1, 2, 10, 20, 30, הגענו ל-50. היא אומרת לי, מה, כל זה הוא אמר בעל פה? כל הדפים האלה, כל המקורות, זה הוא ציטט זה וזה וזה, הכל בעל פה. אמרתי לה, אבל חכי, זה רק שאלה אחת מתוך אלפים שיש כאן. זה רק אחת. תראי, כבר הראיתי לה 50 מקורות, אבל חכי, יש עוד 10 עמודים. נגיע ל-150 מקורות. היא אומרת לי, זה לא אנושי. אמרתי לה, ודאי לא אנושי. אני כל כך מתביישת. אני לא ידעתי. מה? אמרתי לה, את רואה מה זה? ואת עוד מלגלגת? הפרופסור שלך עוד מיליון שנה לא יגיע לקרסוליים שלו. חזרה בתשובה, אבל מה זה תשובה? נהייתה מזכירה של איזה רב גדול. יום אחד אני נוסע לקוסקו לקנות קניות לשבת, אני רואה אותה עם 6 זעתותים, פירות, כיפות, כולם יצאו מהאוטו. אמרתי, היה יום 6 בבוקר, 10:30 בבוקר בחנייה של הקוסקו, זה חנות ענקית. אמרתי, אח, הרב עובדיה, אז הוא עדיין היה חי. אמרתי, תראה מה זה הרב עובדיה, החזרת פה 7 נפשות בתשובה ואפילו אתה לא מכיר אותם. זה מה שהחזיר אותה בתשובה. שום דבר אחר, אולי היא הייתה חוזרת, אולי גם אחרי זה, אולי, לא יודעים, אבל... היא קיבלה הלם, הלם. היא רואה תיאטרון בובות, הצגות, חיקויים. זה מה שהם יודעים. הם לא מבינים מה זה תורה בכלל. אם חילוני אחד פה בארץ היה בא לקורס של שבוע רק להבין מה זה תורה, היו מחייבים אותם בחוק. בתוך שבוע לא היו נשארים מיליון חילונים בכל העולם. 90% מהם היו מקבלים הלם. אומרים, אני מחזיק מהאוניברסיטה, תואר ראשון, תואר שני, חשבתי שאני מלומד, מסכים. פתאום היו רואים מה זה גמרא, מה זה סוגיה, מה זה עומק מחשבה. הידיים שלהם היו מתחילות לראות. רועדים! אני ישבתי 3 שעות בוויכוח עם מושל מדינת ניו יורק. מושל, רק על הצ'קים שהוא היה חותם ביום זה מיליארד דולר. כל ה-FBI, כל הקבעים, כל עיריית ניו יורק, כל הכבישים, כל עובדי העירייה, כל היוניון, פנסיות, משטרת ניו יורק. בן אדם עם כוח,
מה יש לשר האוצר פה? תכפילו פי עשר. זה הכוח שלו. הוא בא לאחת ההרצאות שלי, מי שהביא אותו, ויש את זה באנגלית, זה ויכוח באנגלית, ויש את זה אצלי באתר. קוראים להרצאה less than 1%. יכולים לראות את זה אצלי באתר. בנוסף לכל הוא גם פרופסור להיסטוריה. זאת אומרת, הוא כבר מכיר את כל ההיסטוריה יותר מחרדים. זה היה התחום שלו, פרופסור להיסטוריה. אדם מבריק. בקיצור, אנחנו מדברים, ויכוח. רוב הוויכוחים שהיו עד היום, זה לא היו ויכוחים בכלל, כאלה שבאו, אין להם מה להציע. אבל זה במקרה היה באמת אדם חריף ומבין. שאל הרבה שאלות טובות, השם עזר, עניתי לו. בסוף הדרשה באתי אליו, אמרתי לו, well, Mr. Avesi, what do you have to say? מה יש לך לומר? אומר, I still have some doubts. יש לי עדיין קצת ספקות. אמרתי לו, תראה איך התקדמנו, בתוך שעתיים מהתאיסט גמור יש לך קצת ספקות. בואו ניפגש פעם, עוד פעם, אחת על אחד, ואני אברר לך את כל הספקות. אומר לי, sure, I would love to. אמרתי לעצמי, פוליטיקאי, אומר לך מה שאתה רוצה לשמוע. אבל כעבור 10 ימים, העוזר שלו מטלפן לי, מיסטר אבסי שואל, למה עוד לא נפגשתם? מה, אתה רציני? מחר במקום כך וכך, פגשתי אותו למחרת 3 שעות. בסוף, אחרי שהוא שמע את זה, הוא אומר, מי אז החבר שלי, קנדי, שהיה נשיא ארצות הברית, שהיה איתו באותו כיתה, והיה חבר ילדות שלו, מאז קנדי לא נהניתי משיחה פילוסופית והשכלתי כמו שבשיחה הזאת. אני בשוק. בחיים שלי לא חלמתי שאפשר להוכיח את התורה מבחינה מדעית. תמיד חשבתי דת זה עניין של אמונה. אתה רוצה תאמין, לא רוצה לתאמין, אי אפשר להוכיח לכאן ולכאן, זהו. עניין של אמונה. עכשיו אני מבין שזה הוכחות מוצקות. אין שום שאלה. התורה של עם ישראל ניתנה על ידי בורא עולם. הוכחת לי את זה ב100%. אמרתי לו, נו, מה אתה הולך לעשות בעניין? הוא עכשיו בן 68. אומר לי, אני הייתי צריך להכיר אותך לפני 40 שנה. מה הועיל לי עכשיו? אני כבר מקרה אבוד. אשתי גויה. עכשיו הבנתי מהשיחה שגם הילדים שלי כולם גויים. איפה בדיוק אני אתחיל? שומעים? אנחנו ברוך השם, רובנו פה, יש לנו עוד זמן לתקן. כל עוד חיים אפשר לתקן, גם אדם בן 80 יכול לתקן. אדם בן 80 יכול לתקן. אני פעם אחת קיבלתי טלפון מאיזה רב חסיד, אומר לי, אני יודע שאתה גר במונסי, גם אני גר במונסי, אתה יכול לבוא אליי ל5 דקות, זה הכתובת. אמרתי לו, מה קרה? אומר, יש כאן יהודי ששומע אותך באינטרנט בן 77. הוא עומד עכשיו להניח תפילין פעם ראשונה בחיים שלו. יש לי פה את התמונות שצילמנו, רקדנו שם, צילמו, כל החסידים באו. ואתמול שעליתי על המטוס בניו יורק, בדיוק קיבלתי הודעה מהבן שלו שהוא מאושפז בבית חולים. כבר עברו כמה שנים. He would be very happy if you pay him a visit. אבל איך אני כבר על המטוס. קיבלתי זה שכבר הייתי יושב במטוס. נקווה שעד שאני אחזור, הוא יהיה בחיים עדיין. אבל לפחות חזר בתשובה. חזר בתשובה. שיעור הזה לרפואתו גם כן. בקיצור, אז אתם רואים, אפשר אפילו לגיל מבוגר. נכון שככל שאתה מתבגר יותר קשה. למה? הרי לכאורה אנשים מבוגרים הם יותר חכמים מאנשים צעירים, כי יש להם ניסיון חיים. הם יודעים על בשרם. כבר 10-20 פעמים הם עברו כבר את הבלוף הזה. הם כבר יודעים שהעולם הזה זה בלוף. הם יודעים שכל אלה שהם זקדו להם הם כולם אפר, dust in the wind, אפר ברוח. כל האלילים שלהם, של הילדות, אחד הוכח כבלוף. זאת אומרת, הם יודעים שהעולם הזה זה שקר. אז למה עדיין אצלם הרבה יותר קשה מאשר את הצעירים שחוזרים באלפים? התשובה היא, כי כתוב בתורה את התשובה. מה התשובה? מה התורה אומרת? האומר, אכתה ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה פירוש? אדם שהוא יודע את האמת כבר בגיל 30 נגיד,
ואמר, אני יום אחד יחזור, הרי ודאי, מה, אני לא רוצה להיפטר מן העולם, חלל שבת. יום אחד אני אחזור. ובאמת יום אחד הוא מתכנן לחזור. אבל ביום שהוא ירצה לחזור, מי יקשה עליו את המשימה? אותו אחד שמשתוקק הכי הרבה שהוא יחזור בתשובה. מי זה? אביו שבשמיים, הקדוש ברוך הוא. אז למה הקדוש ברוך הוא יורה כביכול לעצמו ברגל? מה אכפת לך? Better later never. כי יש צדק בעולם. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ביום שהוא נתן לנו תורה, הוא הגביל את עצמו מאלף עד תף, הוא כבר לא יכול לעשות יותר מה שבא לו. כל עוד הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו תורה, כל עוד הוא לא הבטיח לאברהם וליצחק וליעקב שהוא קורא איתם ברית והוא משובד לזרם עד עולם ולא יחליף אותם באומה אחרת ויביא אותם לארץ הקודש, כל ההבטחות שנתן לאברהם, יצחק וליעקב וירבה את זרם, עד לאותו רגע הקדוש ברוך הוא היה חופשי לעשות כרצונו. ביום שהקדוש ברוך הוא חתם על נייר או בעל פה, זה אותו דבר, אני מתחייב לכם שבזכות זה שהייתם צדיקים, אברהם, יצחק ויעקב, אני לא יחליף את הבנים שלכם באף עם אחר לעולם. ברגע שיצא לו זה מהפה, נגמר הסיפור. אפילו נהפך כולנו חס ושלום לכופרים הכי גדולים בהיסטוריה, כל עם ישראל, אין לקדוש ברוך הוא אפשרות להמיר אותנו באומה אחרת. אפילו שהגויים כביכול חס ושלום אז יהיו פי אלף יותר טובים מאיתנו, אין לו את היכולת להחליף אותנו, כי הקדוש ברוך הוא לא שקרן, זה לא פוליטיקאי. את מוצא שפתיך תשמור, כתוב בתורה. מה שיצא מהפה אתה חייב קיים. כל מה שהבטחת, מה אמר שאמרת שלא יהיה, לא יהיה. ומה שאמרת שיהיה ודאי, ודאי יהיה. וזה שאמרת שיבוא לציון גואל, ודאי יהיה. בקרוב מאוד. רק מה השאלה, מי יזכה לראות את הגואל? יש לי סרט שלם על זה, על לימוד משיח, גוג ומגוג. לא להיות שעננים. ולא לשמוע בכל כל מיני אחרים שמנסים להחליש את האנשים ולהגיד להם, אין מה לדאוג. אתם כולכם מבוטחים, אתם יהודים. אז מה אם אתה יהודי? חסר יהודים רשעים בהיסטוריה שאיבדו את החלק שלהם לעולם הבא? איפה הם היו, אותם מבטיחים למיניהם? אני לא הבנתי מאיפה הם מביאים את השטויות שהם מדברים. בתורה יש 100 פעמים לפחות, 100 פעמים עזרות שמחלל שבת חס ושלום נחרט מעולם הנצח. 12 פעמים על שבת ועוד 50, 60, אולי 80 פעמים שזה מוזכר בעקיפין. אם לא תשמעו בקולי, תשלמו את המחיר. ולעומת זאת, אם תשמעו בקולי, אין קץ לשכר שתקבלו בעולם הנצח. תדעו דבר אחד, פה בעולם הזה אנשים הורגים את עצמם בשביל שעה של תענוג. שעה של תענוג. אפילו שיכול להיות שהוא יהיה חולה לכל החיים בגלל זה. יכול להיות שזה יעלה לו מיליונים. יכול להיות שזה יביא לו בושה נוראית בהמשך שזה ייחשף. יכול להיות שהוא יתמכר והחיים שלו יהרסו. יכול להיות שבגלל זה הילדים שלו ימותו. שעה של תענוג הוא מוכן לרצוח בשבילה. אני אביא לכם מיליוני דוגמאות. שעה של תענוג, זהו, תענוג פיזי. אוכל, בחורות, טיולים, לא יודע מה, כל אחד והסטיות שלו. ואומרת לך התורה, מי שישמע בקולי יהיה ישר, נקי כפיים, לא גנב, לא שקרן, לא רחלן, איש חסד. לא מבקשים לך להיות גדול הדור. יש כאלה יכולים להיות גדול הדור, לא כולם יהיו גדולי הדור, זה מציאות. מבקשים ממך להניח תפילין, להתפלל, לאכול כשר, שיש בכל פינה כשר, מה יש בזה? חסר אוכל? לא להיות רמאי, לעבוד על המידות, להוריד את הגאווה, להיות ענב. כל הדברים האלה שמהשכל זה מתחייב, בלי קשר לדת בכלל. הרי גאוותן שונא גאוותנים, כעסן שונא כעסנים, עצלן שונא עצלנים,
שימו לב, הוא לא סובל אותו. למה אתה לא סובל אותו? איזה עצלן הבן אדם הזה, לא יכול לראות אותו. הוא הרבה יותר עצלן. אני לא סובל את הגאוותן הזה. המציא את הגאווה הזה. אין אדם רואה נגעי עצמו. מה פירוש המשפט אין אדם רואה נגעי עצמו? חשבתם על זה פעם? הרי אין טעות יותר גדולה מהמשפט הזה. מה, אנחנו לא יודעים מי אנחנו? ביני לבינכם. עכשיו אתה עומד מול המראה. אתה יודע אם אתה גנב או לא, נכון? אתה יודע אם אתה גונב מהבוס שלך כל יום מהקופה. אתה יודע. מה זה אין אדם רואה נגעי עצמו? אתה יודע שאתה שקרן גדול. אתה יודע שאתה עצלן בשעה 11 רק מתהפך אחרי החלום השלישי. יש עוד 4 תוגו. אתה יודע שאתה חולה אוכל, ואתה יודע שאתה חולה ספורט, ואתה יודע שאתה חולה נשים, ואתה יודע, הכל אתה יודע. אז מה חז"ל אומרים אין אדם רואה נגעי עצמו? בטח שרואה, מה? הוא כמובן לא מתוודה, הוא לא מודה בפרסיה, אבל בתוך תוכו הוא יודע בדיוק מי הוא. מה, הפוליטיקאי שמשקר, הוא לא יודע שהוא, אין לו שום כוונה לקיים את דבריו? אלא מה? הסוד של הדבר הוא לא בטח שכולם יודעים מי הם, יודעים טוב טוב, הוא יודע שהוא מחלל שבת, הוא יודע, הכל הוא יודע. אלא מה? שהוא נפגש עם מישהו כמוהו ביחס אליו. הוא נראה לעצמו שאני צדיק, אתה לא מגיע לקרסוליים שלי. זה הפשט. באופן כללי יודע, אבל שהוא מתנגש עם מישהו, מה אני כמוהו? מה אני כמוהו שקרן? מה אני כמו גפתן? אל תגזים. מה באמת? מה באמת? מה באמת? וכולם מורידים את הראש? לא, לא באמת. מה יגידו לו, כן? שומעים? בקיצור, אחרי שנתיים וחצי שבית שמאי, ושכחתם מהם כבר, לא? בית שמאי, היה לי רב בישיבה, צדיק יסוד עולם, הרב רוזנמן, היינו קוראים לו מלך הרוורסים. זה היה השם שלו בישיבה. למה? הוא היה מתחיל שיעור גמרא, מתחילים עם הגמרא כך וכך דקות, נגיד 20 דקות אנחנו בתוך הסוגיה, פתאום היה איזה פסוק מאיזה נביא, ואז הוא היה יוצא לשיעוט, יוצא לשיעוט, מתחיל לתת לנו דרשה עכשיו על הפסוק הזה. זה מדובר כאן, זה בזוהר ככה, ומדרש כך וכר, ומדרש תנחומה עבר ככה, וראיתי את הרב זה ככה, פתאום חצי שעה עכשיו דרשה, ואז נגמרה הדרשה, והוא אומר, רגע, איך הגענו לזה עכשיו? התחלנו ברמת אביב, גמרנו בהודו. מה שייך? אז כמובן, אף אחד מהתלמידים לא היה יכול לשחזר את כל החצי שעה האחרונה. היה לוקח לו בדיוק 10 שניות. הוא עושה ככה. או. אתה שאלת והוא אמר, וזה חוזר ישר לאיפה שהפסקנו. וואו. אבל זה גדלות של מוח, של בן אדם. תראו לכם, חריפות של מוח זה לא סתם רק מתנה משמיים. נכון, יש ילדים נולדים מוח חריף. יש ילדים פחות חריפים. רואים, מגיל קטן. עוד לפני שנכנסו לבית ספר. זה ילד ממולח, פיקח, כבר מוכר ממתקים, קונה בשקל, מוכר ב4, חוזר עם כספים מהישיבה. אני יש לי אחד כזה. ואיפה יש לך 20 דולר? הוואפלה שאמא קנתה, מכרתי 6 מהם. קונים את זה ברבע דולר, מכרת בדולר כל אחד? כבר עושה ביזנס. אז רואים כשאחד ממולח והשני קונה בחצי דולר, מוכר ברבע דולר. לא בדיוק הכי מבריק. רואים מגיל קטן, איך יודעים אם אדם הוא חכם, לא בתורה, בחיים, איך יודעים? הרי כתוב שוטה בתת, שוטה פטור ממצוות. איך יודעים מי שוטה? מה הקו האדום? מה זה שוטה? אחד שלא יודע מתמטיקה? אחד שהרי זיכרון שלו על הפנים, לא זוכר כלום? מי זה נקרא שוטה? פעם שוטה היה אחד שהולך לא צנוע ברחוב. אבל אם היום נקבע כזו עובדה, לא שאביק חיי לכל בריאה, אחד לא נשאר. לא יהיה מניין של חכמים בעולם. אז בואו אני אנחם אתכם קצת. שוטה בטט זה אחד שעכשיו אתה נותן לו חבילה של כסף, והוא מחלק את זה לאנשים ברחוב. בוא חמודי, קח.
$100, ילד, בוא כך. אלה שהראש שלהם לא עובד, מסכנים. אבא שלהם נתן להם עכשיו יעלום, הוא נותן את זה למישהו. זאת אומרת, הוא לא יודע בכסף להישמר. כי מי שבכסף טיפש, בהכל יהיה טיפש. כי כל אלה שבאים ללמוד תורה אומרים, כבוד הרב, אני אין לי ראש לגמרא, זה כבד עליי. אני לא מצליח להבין את כל המהלכים. 10 פעמים ניסיתי, שובר את הראש, עזוב, עזוב, לא מצליח. תביא את התהילים, אני אקרא תהילים. אז אני אומר לו, תהילים תקרא בבית. המבין יבין. בסוף, אני אומר לו, תגיד, בביזנס, אתה מבין את כל המהלכים. אם אני אקנה מיסים, יעלה לי ככה המשלוח והאהוב, וכדאי ככה. עכשיו אני אתקשר למתחרה, אני אגיד לו, השגתי בכך וכך, יוריד אותו עוד 10%. אתה ארמומי אין כמוך. שועל ותיק. אבא שזה מגיע. פעם אחד אמר לי, כבוד הרב, תראה, עזוב, אל תלחץ. כבר החזרת אותי את תשובה, אני שומר שבת, מניח תפילין, הולך למנחה וערבית, שחרית, אני לא יכול לבוא. לבית הכנסת, לא יכול לבוא. אמרתי לו, מה זה שחרית, 7 בבוקר? תקום 6:30, תבוא בית כנסת 7, מה? תחיל את היום בקדושה. לא, אני עד 2-3 על המחשב, ואני עד שנרדם, אתה רוצה שאני אקום 6:30? לא, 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 לא יכול, לא יכול, לא יכול. שום דבר לא משכנע אותו. בסוף בא לי רעיון מבריק. אמרתי לו, אתה יודע מה? אני השגתי לך איזה עשיר אחד שיממן אותך. כל בוקר שאתה מגיע לבית הכנסת, אתה מקבל $1,000 מזומן, בפתח. אני מחכה לך עם השטרות ככה ביד. אומר לי, מה, באת לצחוק עליי? אני לא מרוויח $1,000 בשבועיים עבודה. בא עכשיו $1,000 כל בוקר. אמרתי, לא תדאג, זה שמממן, יש לו כסף בלי סוף. מוכן שאתה תבוא, ייתן לך $1,000 כל בוקר. נו, נו, די, אל תצחק עליי, כבוד הרב, נו, אני לא במצבו עכשיו סתם לפתח ציפיות. אמרתי לו, מה, אני נראה לך שקרן? אתה תבוא מחר בבוקר, מה יש לך להפסיד? הופעת לפני 7 ודקה עליך כסף. באת לפני 7, איך שאתה נכנס, $1,000 מחכים לך. לא נתתי לך מחר בבוקר, הרי ברור שלא תבוא יותר. אז סך הכל סיכנת בוקר אחד לקום. אמר לי, מה, אתה רציני? תלחץ לי יד על זה, לי חוכמות. אמרתי לו, תביא את היד, בוא נלחץ. ההוא שלף את היד שלו מהכיס, איך אומרים, תנועת העיניים הוציא לי. עושה לי ככה, עייפתי לו את היד, אמרתי לו, לך, יא נוכל. מה? אתה עובד עליי? אמרתי לך, אל תעבוד עליי. אמרתי לו, לא, אתה עובד עליי. אתה שעה אומר לי, לא יכול, לא יכול, אל תלחק, לא יכול. רק רשרשתי לך ב10 חתיכות נייר, איך יכול, אתה ב4 היית פה כבר. 17 שעונים מעוררים היית שם. מה אתה אומר לי, לא יכול, אתה לא רוצה. ולמה אתה לא רוצה? כי אתה לא מבין שכתוב הלכה ראשונה שהאדם מתגבר בבוקר כארי לעבודת הבורא. שווה לך. התחלתי להסביר לכם, כתוב, אם תיקח את כל העונג, כל הכיף שיש בעולם הזה, הכל, מה שאתה רק אוהב, כסף, טיולים, אוכל, נשים, ספורט, אני יודע מה, מה שאתה רק רוצה תגיד, קח הכל ביחד. של כל האנשים מהאדם הראשון עד סוף העולם. 7.5 מיליארד איש. כל אחד חי 70-80 שנה. קח את כל התענוגות של כולם ביחד. מהאדם הראשון עד סוף העולם. כמה זה? זה בליסה, זה הר. זה הר מכאן עד השמש של תענוגות. כל מה שאי פעם חלמת, פרארי ורולס רויס וכדורגל ואני יודע מה, פירות ו... מה, you name it, מה שאתה רוצה תגיד. כל זה, יש הבטחה בתורה שזה לא ישווה לשעה אחת של העונג של יהודי שומר מצוות בעולם הבא. עכשיו תגיד לי ששווה להפסיד את זה בזה ביתה של איזה טיפש בחתיכת כדור. על זה תפסיד את כל זה, תערוך את עצמך.
תגיע לשמיים, תגיד, לא, על זה אני מפסיד הכל. על הטיול המטופש שלי לפארק, על המנגל המטופש הזה, על זה שהלכתי לחנות לקנות משהו, על זה אני אפסיד את הכל. זה לא פייר. זה לא פייר, רק השברכות, אתה לא יכול לעשות לי את זה. מה אני אעשה? נתתי תורה. תורה מלשון הוראה. כמה דרשנים צעקו על שבת בלי סוף? כמה? אני סיפרתי לכם את הסיפור, אתם בטח שמעתם את זה. אתם יכולים לשאול את הרב פנגר על זה. שהרב פנגר והרב זמיר כהן, הצדיקים, מגיעים לארצות הברית. יש לי את הזכות לעבוד איתם ביחד. אנחנו עושים סמינרים גם בקליפורניה וגם בניו יורק. כבר עשינו הרבה סמינרים ביחד וחוגי בית וכו'. ופעם אחת אני צריך לתת דרשה על שבת באנגלית, והרב פנגר צריך לתת דרשה על שבת בעברית, ואנחנו יושבים עכשיו במלון הילטון בלוס אנג'לס, סעודה שלישית בשולחן. אני אומר לו, רב יצחק, אפשר לתת לך עצה? אומר, כן. אני אומר לו, עכשיו אתה תיתן את הדרשה הרגילה שלך על שבת, ואני את הדרשה שלי באנגלית. עוד מעט ניפגש שוב אחרי הדרשה. שני דברים אתה חייב לומר בדרשה. כדאי לך, אתה תראה את ההבדל. מסתכל עליי, אומר לי, מה? אמרתי לו, תראה, אתה צריך שאנשים כאן ידעו מה המחיר של חילול שבת. אף חילוני אין לו מושג מה זה לחלל שבת. בגלל זה הם מחללים, זה לא בגלל שהם רעים. זה לא בגלל שהם רוצים לירוק על השם ולשבור את האות ולתברית. זה לא בגלל זה. כי ישראל הם רחמנים בני רחמנים, מה? יש איזה מישהו נפצע, משהו, רצים כולם, מתנדבים, איפה אפשר לעזור, קוראים תהילים. יאיר לפיד קרא תהילים אפילו. ראיתם אותו בכותל עם התמונות? בסוף יש בתוך היהודי דברים טובים, זה לא רק... לא, יש יצרה, יש הכל, אבל הגרעין הוא טוב. רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. אז אני אומר לו, שני דברים תגיד בדרשה, תראה הבדל ענק בתוצאות. אומר לי, מה אתה רוצה שאני אגיד? אמרתי לו, תגיד להם שבתורה כתוב שהעונש של מחלל שבת הרבה יותר גרוע מהעונש של רוצח. זה הם חייבים לדעת את זה, שידעו מה הם עושים. כי זה לא פייר, אין להם מושג מה הם עושים. מה, אתה לא אומר לאדם שעכשיו עושה עבירה מה יהיה סופו? איך אפשר להתעלם? זה לא תעמוד על דם רעך. ודבר שני, תגיד להם שכתוב בשולחן ערוך 7 פעמים. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, לכל דבר, מוסטפה, קריס, ברוסלי, הרי הוא כגוי לכל דבר, נגע ביין אי אפשר לשתות ממנו, העיד, העדות פסולה, לקח הלוואה אפשר לקחת לו ריבית כמו מגוי, נפטר לא קוברים אותו בבית קברות של שומרי שבת, צריך לשים גדר ביניהם, ויש עוד מאות של הלכות. אפילו בחלקה של רוצחים אסור לקבור אותו. שמעתם? כי העונש של הרוצחים הוא פחות. אין קוברים רשע גדול אצל רשע קטן. ופה היינו חושבים כולנו שרוצח הוא פושע הרבה יותר גדול ממחלל שבת. מה, אני נוסע במכונית, אני פושע? זה רוצח, זה מפיונר, רוצח אנשים. בבתי ספר שחינכו אותנו אתם צודקים. שם לחלל שבת זה מצווה. גם הם מבינים שלרצוח זה עבירה. עדיין במדינת ישראל מבינים שרצח זה מעשה חמור. עדיין. גם זה עוד מעט יעבור מן העולם. כבר מדרדרים מבחינה מוסרית בצורה שלא הייתה דוגמתה. כשאני הייתי כאן ילד, לא היה רצח אחד בשנה פה. אחד בשנה, היום יש 20 כל שבוע. ולא רק זה, כשאני הייתי בכיתה ח' בבית הספר א' ד' גורדון בבת ים, היה אחד בכיתה ח' שהתחיל לעשן סיגריות. לא אומר את השם שלו, אולי אתם יודעים מי זה. התחיל בכיתה ח', מה זה, גיל 13, לעשן סיגריות. כל בת ים רעשה וגעשה, תיזהרו מהפרחח הזה, מהפושטק הזה. כשהוא היה מגיע עם הכדור, ישר היו מכניסים אותו למשחק, רעדו ממנו. יש היום ילד שלא מעשן בגיל 13-14, לא רוצה להגיד מה מעשן, כן. התדרדרות נוראית בתוך דור אחד, נוראית.
ככה כתוב שיהיה לפני ביאת משיח, פני הדור כפני הכלב. חלק מהתנאים, עוד מעט משיח יופיע. אמרתי לרב פנגר, שכחתם מזה כבר, אה? אמרתי לרב פנגר, אמרתי לרב פנגר, שני הדברים האלה אתה חייב להגיד. הוא מסתכל, הוא קיבל שוק חייו, מסתכל עליי ככה, אומר לי, השתגעת? בארץ אסור לנו להגיד את המילה עונש. איך אני אגיד כזה דבר? אמרתי לו, מה אתה דואג? עכשיו שבת אין מצלמות. ואתה לא בארץ. ואם מישהו יתלונן, תאשים אותי. תנסה, תראה את ההבדל. חושב, חושב, מתלבט. מוקלט, רבותיי, לכו תשאלו אותו, אני בטוח שאתם רואים אותו, תשאלו אותו. אז אומר, טוב, אני אנסה, אני אגיד. נפגשנו במלאב ומלכה, נותנים את המיקרופון לאנשי הסמינר, הסמינר התחיל יום חמישי אחרי צהריים, עכשיו אנחנו מוצאי שבת. כל אחד אומר, איזה סמינר, תודה לרב, תודה לרבנים, מכירים מה זה סמפוזיון, מוצאי שבת. פתאום קם איזה קבלן בניין שבונה וילות בלוס אנג'לס, הוא כבר שנתיים בעל תשובה שומר שבת ואשתו עדיין חללת שבת. ושם גונדרת, מלאה תכשיטים, נעמדה, היא האחרונה שדיברה. נתנו לה את המיקרופון, אומר, אשתי רוצה להגיד משהו. היא אומרת, רבותיי, אני גדלתי בבית מרוקאי דתי, אבא שלי כל החיים שלו שומר שבת, עוד ממרוקו. בעלי חזר בתשובה לפני שנתיים, שומר שבת, מתחנן אליי כל שבוע, ואני לוקחת את המכונית עם החברות שלי, יום כיף. אני נוסעת, והוא שומר לבד שבת. כל הדרשות שבעלי היה, אני גם הייתי. שמעתי הכל. עדיין שבת זה הכיף שלי לקחת את המכונית ולנסוע לכל מיני מקומות. אבל שני דברים שהרב פנגר עכשיו אמר בדרשה שלו כל כך זעזעו אותי, שאם הייתי יודעת אותם, מזמן הייתי מתחילה לשמור שבת. אני מקבלת על עצמי שמירת שבת מלאה. הוא מסתכל עליי, שוב אני חוזר, זה מוקלד, לא יכול להוציא פרט אחד מהסיפור. הוא תפס ככה את הראש, אומר לי, וואו. מכירים את הפרצוף שלו, לא? וואו, איזה סייעתא דשמיא יש לך. אמרתי לו, מה פתאום, מה זה שייך אליי בכלל? זה פסוקים בתורה, מה? אני רק אמרתי לך מה צריך להגיד, מה שכתוב בתורה, אין מה לפחד, שיצעקו. שיתנגדו. מה אתה מפחד? מה אתה דואג? עדיף ששליש מהאנשים מיד יחזרו בתשובה תוך חודש מאשר נדחן עוד שנתיים עוד מים. מה, יש זמן לבזבז על כל אחד 10 שנים עד שיסכים לשמור שבת? הרמב״ם אומר, ולא אמצא עצה. שומעים הרמב״ם? את הרמב״ם גם החילונים מעריצים. רחוב רמב״ם, בית ספר רמב״ם, הכל רמב״ם, רמב״ם, רמב״ם. בוושינגטון שמו 18 פסלים של האנשים הכי חכמים שהיו. אחד מהם זה הרמב״ם. אז אני חשבתי לעצמי, איזה פלגמטים הגויים האלה שהם לא מכירים, אם הם היו רק יודעים את כל החכמים שיש בגמרא, כל וושינגטון הייתה מלאה ברבנים. רק מהגמרא. כל האמוראים, כל התנאים, כל אלה שקדמו ואלה שבאו אחרי, עד שהגיעו לרמב״ם כבר היו שמים 20-30 אלף פסלים שם. פעם יהודי וערבי התווכחו ביניהם באיזה דת יש יותר חכמים. תחזיקו טוב את הכיסא כי אתם הולכים להתעלף עכשיו. אז יושבים, מתווכחים ביניהם, מוחמד ואיציק, איפה יש יותר חכמים, באיזה דת? אז איציק אמר לו, אתה יודע מה? מוחמד אמר לו, מוחמד היה בטוח, אנחנו 1.5 מיליארד ערבים, בטוח יש אצלנו יותר חכמים. אז אמר לו מוחמד, אתה יודע מה? על כל חכם שאני אגיד, אני תולש לך שערה מהזקן. כל חכם שאתה תגיד, אתה תולש לי שערה מהזקן, נראה מי יישאר עם זקן בסוף היום. זה מוחמד. איציק אומר לו, הולך. אז מוחמד אומר, טוב, זה רעיון שלי, אני מתחיל. כבר בנה שהוא יגלח את איציק לגמרי. אמר לו, אבדאללה, שלף אחד. מוחמד, עטאללה, מחמוד.
עשר, עשרים שערות תלש לו, איציק, איי, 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 נגמר. נתקע, זהו. אומר לו, טוב, עכשיו תורי. תאבס לו את כל הזקן ככה. בום! אומר לו, זה רק רבי עקיבא ו-24 אלף תלמידים. טוב, עכשיו שמוחמד נהיה מגולח, בלי ג'ילט. למחרת הם מתווכחים על איזה ברווז. יש איזה ברווז, הולך לאיציק, הולך למוחמד. אז מוחמד אומר, זה הברווז שלי. אומר לו, מה פתאום שלך? מתי אתה יש לך את הברווז הזה? מתווכחים על הברווז, כמה עולה ברווז? 15 דולר ברווז? אומר לו, מוחמד, טוב, יש לי רעיון. אתה תתכופף, אני ארוץ, אכניס לך ביתה מאחורה, נראה כמה תעוף. אחרי זה אתה תיתן לי ביתה, נראה כמה אני אעוף. מי שיעוף יותר רחוק, זה שמעיף אותו רחוק, לוקח את הברווז. אז איציק אמר לו, בסדר, אבל אני מתחיל הפעם. אז מוחמד אומר לו, בסדר, מתכופף ככה. אומר לו, נו! איציק לקח פור, עבר את הכביש. מסתכל ככה, ימינה ושמאלה. נתן ספרינט, הכניס למוחמד ביתה, העיף אותו עד לתחנה מעבר לכביש. ההוא מוחמד קם לאט לאט, אומר לו, טוב, עכשיו תורי. איציק אומר לו, קח את הברווז. כפרת עוונות. טוב. שעה יפה, שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. שעה אחת של צדיק יהודי שומר שבת, מתפלל, מניח תפילין, לא גונב, לא משקר. מה כבר יש לעשות? כי לא בשמיים היא, כתוב בתורה, לא מעבר לים היא. הקדוש ברוך הוא אומר, מה אני כבר מבקש? כי מה השם אלוקיך שואל ממך? כי אם, מה זה כי אם? מיעוט, סך הכל! כי אם ליראה את השם. מה זאת אומרת כי אם ליראה את השם? 70 שנה של עבודת פרך עד שמגיעים ליראת שמיים. מה זה צחוק? ליראת שמיים? מי יכול להרים את היד ולהגיד אני אראה שמיים? במיוחד בדור הזה, כמה כאלה יש? לפני שנסיים, אני אקרא לכם את דברי הרמח"ל. התחלתי להגיד לכם את דברי הרמב״ם. הרמב״ם אומר, ולא אמצא עצה. אפילו אם אני אומר את האמת עבור אחד מעולה. אחד מעולה. יהודי אחד שמוכן לשמוע את האמת. אף על פי שבכך התרחקו 10,000 שחלים. מה זה שחל? אהבל. בלשון עתיקה. 10,000 התעצבנו שאני אומר להם את האמת בפנים. יגידו למארגן, מה הבאת אותו? זה פנאט, זה קיצוני, מה הבאת אותו? לא ייכנס לפה יותר. אומר הרמב״ם, 10,000 התרחקו, לא רוצים יותר לשמוע דרשה, עזוב אותי, לא בא יותר. אבל אחד חזר בתשובה. אומר את האמת עבור אותו אחד מעולה, אף על פי ש10,000 שחלים התרחקו. כי האמת זה מעל הכל, לא עושים חשבונות, פוליטיקות. שהקדוש ברוך הוא כתב בתורה, הוכיח תוכיח את עמיתך, הוא כבר אמר שכמעט אף אחד לא ישמע לתוכחה. מי יכול לקבל תוכחה היום? ישר האגו שלו קופץ. היום אתה בא, רואה איזה זקן, אומר לו, אדוני, התפילין שלך לא עומדות נכון, תן לך מבט, קפיא לך את הדם. אחר כל אתה רוצה לעזור לו, שלא יבזבז את הזמן שלו לריק. כבר מוכן להרוג אותך, מי זה הזעתות הזה אומר לי על התפילין? אני אמרתי לזה אחד, התפילין לא אמורות להיות על המצח. צריך להעלות את זה מעל השערות, גם אם אתה קרח, איפה שפעם היה לך שערות. אחד אמר לבת שלו, רחל, רחלי, תבטיחי לי דבר אחד לפני שאני עובר מן העולם. מה אבא? אומר, תבטיחי לי שלעולם לא תתחתני עם ג'ינג'י. אומרת לו, למה אבא? אומר, ג'ינג'י ממצבנים ככה, את יודעת. אומר, בסדר, אם זה מה שמפריע לך, אני לא אתחתן. וגם לא עם אחד שהוא קרח.
אז היא אומרת, טוב, קרח למה? אומר, אולי פעם הוא היה ג'ינג'י. שמיר, שמעו טוב. בדרך השם כותב הרמח"ל, יש לרמח"ל מסילת ישרים, יש לו דרך השם, יש לו עוד כמה ספרים, הרמח"ל כתב יותר מ-100 ספרים, יותר מ-100, אין לנו אותם, יש לנו כמה בודדים. גיל 39 עזב את העולם, תראו מה הוא הספיק. אם אנחנו נחיה 3,000 שנה, לא נספיק מה שהרמח"ל הספיק ב-30 שנה, מאז שהוא נהיה ילד, כן? 30 שנה של לימוד. האדם נברא בשביל לבחור בטוב ולעזוב את הרע, כדי שיהיה ראוי לקבל את הטוב האמיתי. איפה? בעולם הבא. אולם אנו אומרים בתפילה, ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. לכאורה זה סתירה, לא? למה השם ברא אותנו? כדי להטיב לנו. ככה הוא כתב במסילת ישרים, שהקדוש ברוך הוא שם אותנו פה כדי שנרוויח את הטוב, כדי להטיב לנו. מקור הטוב רצונו להטיב, רצונו להטיב. הטוב, כותב במסילת ישרים, הטוב הוא לא פה אלא בעולם הנצח. אבל אנחנו אומרים, ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים ונתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. אומרים את זה כל יום. אז לכאורה, מה, השם ברא אותנו כדי שנשתחווה לו במודים? מה, השם צריך שעכשיו לברוא בני אדם שישתחוו לו ויגידו כמה אתה נפלא ואיזה טוב אתה והטוב והמטיב? זה, בשביל זה השם ברא אותנו? אם עולה בדעתך כזה דבר, אמנם בלי כוונה, נכנסת בקטגוריה של כופר מיד. כי אתה לא מבין מה זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה לא אדם בשר ודם עם מגרעות. אדם בשר ודם יש לו מגרעות, לא יעזור כלום. כעס, גאווה, קינה, כל מיני דברים. כי זה אדם בשר ודם. הרמב״ם אומר, אילו ידעתיו הייתיו, אם אני הייתי יודע את כל הדברים של השם, אני הייתי הוא. אבל מי אני מה חיי, כן? לחשוב שהקדוש ברוך הוא באמת כועס, באמת חסר לו משהו, או כל מיני דברים שבני אדם חושבים, אין לך שטות יותר גדולה מזה. בגלל שהקדוש ברוך הוא סופר מושלם. סופר מושלם. אני אקרא לכם מה כתוב בספר איוב. אם חטאת, מה תפעל בו? זה בתנ"ך. אם עשית חטא, מה זה חטא? בלי כוונה. לא ידעת שאסור ואכלת, חשבת שזה כשר. עשית משהו שלא ידעת שזה אסור בשבת. חטא. חטאתי זה בלי כוונה. אביתי בכוונה. פשעתי לא רק בכוונה, בכוונה על מנת להכעיס דווקא. זה כבר מדרגה אחרת. אומר, אם חטאת מה תפעל בו, ורבו פשעיך מה תעשה לו. פשעים זה כבר עבירה הרבה יותר חמורה מחטא, כן? פשעת נגד השם, דווקא אוכל חזיר. יש גלת כשר, חתונה של רפורמים, יש להם דודים שומרי מצוות, עשו להם גלת כשר פה כמו החשברוש, מחלקה של כשר, מחלקה של טרף. דווקא הולך לחזיר, ואפילו הוא אוהב סטייק בקר יותר מחזיר. הוא רואה את הדודים הדתיים, כדי לעצבן אותם ואת הרב, הולך בכוונה, עומד עם הגויים ואוכל חזיר. שומעים? יש כאלה לצערנו. אם עשית כזה דבר להשם, מה תעשה לו? לא הזזת. אם צדקת, אם נהיית צדיק, היית רשע, נהיית צדיק. אם צדקת, מה תיתן לו? מה אתה חושב, שבלעדי הצדיקות שלך היה חסר לו משהו? הוא מושלם לפניך ומושלם אחריך. אני, מה כתוב? אני האל, לפניי לא היה ואחריי לא יהיה. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. ומה מידך ייקח? מה אתה תיתן לו? תעשה עכשיו קורבן, מזיז לו, תן לו עכשיו מיליון דולר תרומה, כל הדיסקים תממן בשנייה. מה עשית לו? אלא מה? אז רגע, יש כאן סתירה, צריך להבין מה הולך פה. הרמב"ן מפרש, רמב"ן עם נון, מפרש פסוקים אלה
שהמצוות והעבירות אינם משפיעות בכלל לקדוש ברוך הוא, ואינו צריך לא לקטורת ולא לקורבנות ולא למצוות ולא כלום, אלא הכל נעשה בשבילנו בלבד. אם ככה תשאל שאלה, רגע, אבל בכל זאת כתוב צער השכינה, שהקדוש ברוך הוא בוכה שזוג מתגרש, יש הרבה פסוקים, או שהיהודים חלל שבת אז הקדוש ברוך הוא מאבד את הבן שלו, או שילדים ירדו מן הדרך, בנים של השם הם אבודים בעולם, יש המון המון ראיות שהשם כן סובל מזה, נכון? גם התנ"ך אותו דבר כתוב, חרה פי ביום ההוא. מה, להשם יש אף? נחיריים ככה עם שערות בפנים? מה יש לו? כיסא השם, באמת יש לו כיסא? יד השם, באמת יש לו יד? הרמב״ם אומר שטויות, זה כפירה לחשוב שלהשם יש צורה. זה אחד משלושה עשר עיקרים של האמונה. אחד משלושה עשר עיקרים של הקדוש ברוך הוא, אין דמות ואין דמות הגוף ואין לו צבע ואין לו צורה והוא בכלל לא חומרי. אין לו שום צורה חומרית. מי שמדמיין את השם אפילו כאור זה עבירה. אפילו מדמיין את השם כיוד כוו כגם זה עבירה. אם הוא חושב זה השם, האותיות האלה, גם זה עבירה, זה על גבול העבירה. אין לנו מי שווה לו, מה, אנחנו לא יודעים מי זה השם, לעולם לא נבין גם. לא איראני האדם וחי. אי אפשר, אתה לא יכול, בעולם החומרי אדם לא יכול לראות אותי ולהישאר חי. אלא אומר הרמב״ם, התורה דיברה בלשון בני אדם, כדי שאנחנו נבין. אנחנו מבינים שהבוס מתעצבן, העונש מגיע. זה הרתעה. שהבוס שמח, הבונוס מגיע. זה מושגים שבן אדם מבין. לכן חצי מהתורה זה לאהבה את השם, והחצי השני הוא להירא את השם. לאהבה ולהירא, תמיד זה הולך ביחד. מצד אחד תאהב אותי, ואני רחמן, ואני גומל חסדים, ואני מצ'פר על אפילו מעשה קטן, שכר אינסופי וגדול, ענק. מצד שני, אני גם נותן צ'פחות וגם יותר מזה. לכן, תמיד תעשה את החשבון, כמו שכותב לך פה הרמח"ל, שהאדם נברא, כמו שהתחלתי להסביר, כדי שלא יעשה עבירות. וממש הדבר האחרון להיום, ואז ניתן קצת זמן לשאלות. רבי יוחנן בן זכאי, לפני שנפטר הוא היה בן 120 שנה, האדם השלם, נשיא ישראל, לא כמו הנשיא שהלך לברך עם הרפורמית שם, עם המיני והעקבים, שעשה ניסים לאמותינו. שומעים? נשיא של התורה, שלפני שהוא נפטר הוא אמר לתלמידיו, יהא מורא שמיים עליכם כמורא בני אדם. אם תפחדו מהשם כמו שאתם פוחדים מבני אדם, מהשוטר, מהשר, מהמס הכנסה וכולי, כבר אתם בדרגה גבוהה. אני כבר טוב לי. אז אני תמיד אמרתי לעצמי, איזה מין דבר זה? איזה מין ברכה הוא נתן להם? הרי לכאורה זה לא ברכה בכלל. איזה ברכה יש פה? מה, שאנחנו נפחד מהשם כמו שאנחנו פוחדים מבני אדם? כתוב בגמרא, גנב וגזלן, מי מביניהם יותר גרוע? גנב זה אחד שגונב בסתר, שסובבת את הפנים, גנב לך את זה מאחורה בלי שתראה. וגזלן לוקח לך את זה בפנים, לוקח לך בחנות ויוצא. שראית שזהו גנב. לכאורה אומרים, את הגזלן הזה אין לו בושה, בפנים שלי גונב, אז זה יותר גרוע לכאורה. אומרת הגמרא, הגנב יותר גרוע. למה? הגנב פוחד ממך, הוא מחכה שתסתובב, הוא גונב, לא רוצה שתקפיד עליו. והגזלן גונב לך בפנים, זאת אומרת, אצל הגזלן אין הבדל בינך לבין השם. מצפצף עליך, מצפצף על השם. הגנב מצפצף על השם, אבל פוחד ממך. זאת אומרת, עושה חשבון לבן אדם יותר מלקדוש ברוך הוא, אז זה יותר גרוע. אז מה רבי יוחנן בן זכאי בירך את תלמידיו?
שתפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם פוחדים מבני אדם. זה הפוך, זה נגד, אבל בגמרא כתוב לא טוב. אלא מה? הוא אמר להם, יהא מורא שמיים עליכם כמורא בני אדם. מה הכוונה? לא שתפחדו מאנשים יותר מהשם, זה ודאי שלא טוב, כמו שהגמרא אומרת. לפחות תשבו. תגיע לפחות עם השם אותו דבר, זה טוב. למה? אז אני פעם נסעתי 2 בלילה, תפס אותי איזה שוטר ככה, נכנס, Drivers License Registration. באמריקה זה לא כמו פה, שוטרים נחמדים. למדנו ביחד בעממי, אתה לא זוכר אותי? שם אתה לא יכול לדבר בכלל. הם באים לך שני גורילות עם הפנסים, ככה כבר, אתם רגילים שיורים בהם, שם יורים על רפורט, או מוציא לך אקדח, יורה בו. אז הם באים בלחץ כבר עם היד על האקדח ועם הפנסים, מי יודע עכשיו לשלוף לי איזה משין גני רבי, אז הם כבר לחוצים בעצמם ועצבנים. אם אתה בטעות עושה איזה משהו, תומוף! אז הוא אומר לך דרייבז, אז הרגשתי שהידיים שלי רועדות קצת. אתה יודע, שאתה פותח את המגירה, זה מפחיד, זה גרה. אז אמרתי, בזמן שהוא רושם את הרפורט, אמרתי לעצמי, תראה איזה בושה. אוי לבושה, אוי לחלימה. ממנו הידיים רועדות. ואז אז הלך 100-200 דולר. חוזרים לשגרה, זה לא סוף העולם. איך בן אדם פוחד משוטר שנותן לו רפורט, וואו, יעלה לי הביטוח. אז מה הוא חושב עכשיו? רועדות לו הידיים. הוא מתבלבל, איפה הראשונות? אמרתי, עכשיו אני מוריד את הכובע בפני רבי יוחנן. אם פעם אחת בחיים היינו מגיעים לכזה יראה מהשם, שהידיים ככה רועדות, חיללתי שבת בטעות, וואי, וואי, הידיים ככה רועדות, אתה מבולבל, איציק, מה קרה? אל דברי, אל דברי עכשיו, אני בלחץ, וואי, וואי, מה קרה? שקט! שקט אמרתי! מה קרה? הכל בסדר? אף פעם לא ראית מחלל שבת ככה מתנהג. בטעות, הדליק את האור. אוי, מה העניינים? מה יצא בתר? שנייה אחרי, מה יצא בתר? לפני שנייה החרבת עולמות. ישר, עובר לסדר היום. איי, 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 אני אספר לכם מעשה משל, ובזה נסיים. הנה, הספר סגור, אתם יכולים להירגע. אני יודע, כבר סיימנו 4 פעמים. עכשיו זה הסיום החמישי. יבוא החמישי ויכריע ביניהם. פעם איזה אחד. פעם איזה אחד רצה לעשות עבירה. אז הלך, מצא לעצמו איזה מישהי לעשות את העבירה, מכילה מכבודכם. הגיע לבית מלון, עומד לעשות עבירה, פתאום בא לו המנקה. כמו סתיו, סניור. רבת לנו עם העיניים הגדולות שלך עכשיו. מיד אמרה, אמר לגויה שם, תראי, אני שכחתי משהו במשרד, I have to go. למה? לא נעים לו, המנקה הסתכלה עליו, כבר לא נעים לו. במיוחד אם יש לו כיפה, כן? אז הוא עכשיו מיד מצא תירוץ ברח. כעבור שבוע הוא מגיע, כעבור שבוע, עוד פעם בא לעשות עבירה, פתאום יושב שם איזה ילד בחדר, ההורים שלו שכחו אותו שם. יושב בחדר, ילד, לך לאמא, לא, ילד מתחיל לפקוד. אומר לה, טוב, מה אני יכול לעשות? יש פה זוג עיניים עכשיו. מה אכפת לך? הוא ילד קטן, הוא לא מבין. לא, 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 לא מסוגל. הלך. כעבור שבוע עוד פעם חזר, ניסיון שלישי. פתאום רואה איזה כלב ככה מכוער על המיטה עם העיניים שלו, מסתכל עליו ככה, הוא מנסה להוציא את הילד, את הכלב עם הקולב ככה, צא החוצה, מה אתה עכשיו על המיטה פה? הוא מנסה לדחוף אותו, אבל הכלב ככה מקבל גריזה. אז הוא אומר, וואו, עכשיו מה אני אעשה? אז הוא אומר לה, טוב, אין מה לעשות. כנראה הסבא שלו מקפיד משמיים. אומר, I have to go, מה I have to go? כלב, מה הוא מבין? אומר, אני לא מסוגל, זוג עיניים ככה מסתכלות עליי. זה המשל. מה נמשל, רבותיי, מה נמשל? לעתיד לבוא, האדם הזה עומד מול הקדוש ברוך הוא ביום הדין, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. כתוב שהאחים של יוסף עמדו מולו, אמר להם, אני יוסף, הם קיבלו שוק חייהם, מפחד יצא הנשמה שלהם.
השם שלח מלאך חירום לדחוף להם את הנשמה חזרה לתוך הגוף. עוד שנייה נופלים, כולם מתים כבר מרוב הפחד. וואו, טעינו בדין שעשינו, היינו בטוחים שמגיע לו את מה שנתנו לו, והוא נהיה השליט של העולם. זה מה שאנחנו אומרים בסליחות, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך. על זה, על המשפט הזה, לא יכלו לדבר בפניו, לא יכלו מרוב פחד. לעתיד לבוא מגיע אותו אחד מהמלון, עומד מול הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא אני רוצה להראות לך משהו. בית דין של מעלה, מדליקים את המסך, הוא מסתכל, פתאום הוא רואה את היום הזה, קודם כל הוא מת מהבושה, כי אמרת לכם, הבושה זה עונש הכי נורא בעולם הבא. פתאום הוא רואה את הקטע הזה שהוא עמד לעשות עבירה וקפץ לו הכלב, ובגלל הכלב הוא התבייש וקם והלך. אומר לו הקדוש ברוך הוא, 70 שנה אני נותן לך חמצן, מיליונים עברו לך ביד, בית, אישה, ילדים, קליינטים, עסקים, בריאות, צלתי אותך מאלף תאונות, עשיתי בשבילך כל כך הרבה, מכלב התביישת, לאללה אתה מצפצף ככה, לא אכפת לך ממני. זה שכתוב בתורה, עין רואה ואוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים, מה זה בדיחה אתה חושב? איפה נתחבא באותו רגע? כל אחד והבושה שלו, כן? איפה נתחבא? ראיתם פעם מתאגרף שעכשיו הפילו אותו בנוקאוט, מה הדבר הראשון שהוא עושה בזירה? מטפס על החבלים ועושה ככה, I'm still standing. למה זה חשוב עכשיו? הוא עוד מעט ימות בבית חולים, עוד שנייה ימות. הוא עושה ככה ל10,000 איש ומוחאים לו כפיים. עדיף למות ולא לקבל את העשר שניות בושה. פילו אותי על הקרשים ככה, כתבו בעיתון, ובסתי, התעלפתי, על אפו ועל חמתו אני אקום. שומעים? הבושה זה דבר נורא. אנחנו מתביישים מהרבה שטויות, אבל מהדבר האמיתי לא מתביישים. יהי רצון בעזרת השם שכל מי ששמע את הדברים, מקווה שהדברים יצאו מן הלב, ונקווה שהם ניכנסו אל הלב בעזרת השם. קודם כל שוב תודה רבה לכל המארגנים, יש כאן רק הודעה. יש כאן הרבה דברים לזיכוי הרבים, יכולים לקחת דיסקים חופשי, הבאנו לכם ארגז גדול. יש כאן ספרים של תבורך מנשים על צניעות, יש את ספר ההוכחות של ידידי היקר עורך דין ערן בן עזרא שמוסר נפש להציל נשמות, יש לנו 100 ציציות לחלוקה בחינם, ויש לנו מיליון דיסקים בדרך, כל אחד שיכול לעזור מהמעשרות, שחר שם היה צדיק שם ליד הדלת, נא לפנות אליו. תודה רבה, כל טוב. מבקש מכל מי שיוצא, יש פה שכנים, זה שכונה, אז אני מבקש לצאת בשקט ולהתפזר בשקט. תודה רבה לרב. השם, השם שלך רפואה שלמה לאיתי אברהם ולתמר, שהניתוח יעבור בשלום ויצא בריא ושלם. זה ילד שנכנס. ילד של שלום. איך השם? שמואל בן יעל, רפואה שלמה בעזרת השם. כן, אין שאלות, אני אמרתי יש שאלות. רק לברך את לזיווג יצחק בנדינה. טוב, זה אני אקרא אחר כך. לזיווג יצחק בנדינה. לזיווג של יצחק בנדינה, זיווג שריגו אלמון. תודה רבה צ'שנה. תגיד לו אבישי שיצלם את הקהל, תגיד לו במצלמה. אבישי שיצלם במצלמה את הקהל, שנכניס את זה גם. תגיד לו. תודה רבה. איך? אברהם בן שרית. אברהם בן
של שרית, זרע שקיימה במהרה בברכה. תודה רבה. אני חייב להודות לך. חייב. תקשיב, אתה ביום כיפור החזרת אותי בתשובה. הסרט שלך החזיר אותי בתשובה. אמיתית. אני כל יום שומע אותך. כל יום אני שומע אותך. ובעזרת השם אתה בא לאקו בעוד שבועיים. אני מחכה לך. אני חולם כל לילה שאני אבוא ללמוד בישיבה שלך. שרואים, ייתן לך. הלוואי והיית פה לפני 30 שנה, הייתי חוזר בתשובה. מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא. תודה, תודה.